I've seen a few of his videos and listened to a number of his tapes. Yeah, I saw a lot of his tapes. אמנון יצחק איש חזק, אני אוהב את ההרצאות שלו. הוא מדבר לעניין, הוא מדבר אורגנל, הוא מדבר אמת. His knowledge is phenomenal about astronomy and medicine, so it's just very knowledgeable. I keep his tapes in my car and listen to them all the time. הוא צדיק. אני נהנית לשמוע את הקלטות שלו, אני שומעת אותו באוטו כל הזמן. הוא החזיר הרבה אנשים בתשובה, שמעתי שבישראל החזיר חצי מיליון או רבע מיליון, לא יודע כמה, אבל זה יפה מאוד היה. היה לי תשובה 10 שנים קודם, עכשיו יש לי תשובה. זה טוב שהוא מגיע גם לארצות הברית, גם פה יש הרבה יהודים שצריכים את העזרה שלו ואת ההסברים שלו. כנראה שיש לו הצלחה להשפיע על בני אדם, ואני מקווה שיצליח יותר ויותר. תודה. Thank you. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. לפני דור אחד, היו שני אנשים מפורסמים, אחד קראו לו חיים נחמן ביאליק, והשני קראו לו אחד העם. שניהם היו תלמידים בישיבת וולוז'ין, אבל ביום מן הימים נכנסה בהם רוח רעה, רוח ההשכלה, והגיעו לישיבה והתחילו להגיד לתלמידים שלמעשה הם חושבים שהם באו מהקופים. אז בני הישיבה שאלו אותם, מה הראיה שלכם שבאתם מן הקופים? הם אמרו, יש לנו את עצם הזנב. נו, אז מה הראיה? אמרו, זה סימן שהיה לנו זנב. שאלו בני הישיבה, ואיפה הזנב עכשיו? אמרו, לא. פעם האדם הקדמון הבין, הקוף הקדמון, הבין שהזנב מיותר, הוא ניגש לקיר, שפשף את הזנב, עד שהוא ירד. אמרו, בסדר, אדם שמורידים לו את היד, אז הבן שלו שנולד, נולד עם יד, לא נולד בלי יד. ואם הקוף ההוא שפשף וירד הזנב, אז היו צריכים להיוולד הבנים הבאים עם זנב. אמרו, לא, כל הדור ההוא של האדם קדמון, הם הבינו שהזנב מיותר, כולם הלכו לקיר, שפשפו, והזנב ירד, ומאז אין זנב. אמרו להם בני הישיבה, אם כך, מה נעשה עם זה שהעם היהודי 4,000 שנה עושה ברית מילה, מוריד את העורלה, ואף על פי כן גודלים כל פעם עם עורלה. סימן שזה לא נכון מה שאתם אומרים. בכל אופן, למרות הטענה של בני הישיבה, חיים נחמן באחד העם המשיכו להיות קופים. ולצערנו הרב, עד היום בארצנו הקדושה מלמדים את ילדי ישראל שמוצא האדם מן הקוף. למה? כי זה לא מחייב מצוות. קופים לא היו מעמד הר סיני, זה גם אנחנו אומרים. אז לא חייבים לקיים מצוות. זה טענה הגיונית נשמעת, שאדם בא מקוף. שהעולם נוצר מפיצוץ
The Big Bang של סטיבן הוקינג, זה גם כן מקובל. להגיד שיש בורא לעולם, לא מקובל. למה? פוחדים שעם ישראל יהיה יהודי, שומרי תורה ומצוות. עדיף להגיד שאנחנו מהקופים, או באנו מפיצוצים, וזה לא יחייב כלום. הכי טוב. נו, אבל מה לעשות? הם לא לקחו בחשבון שיש יהודי שקוראים לו אמנון יצחק, והוא החליט שהוא לא קופיקו, והוא לא בא מפיצוצים. ולא רק זה, הוא גם חלק קלטות בכל מקום, וכולם מבינים את השקר הנורא. ובכן, יהודים יקרים, אני אגיד לכם, בחמש דקות אני מוכיח שיש בורא לעולם. אם היו נותנים לי חמש דקות בטלוויזיה הישראלית להסביר את מה שאני אגיד עכשיו, לא היה קופים, רק בגן חיות. אבל לא נותנים לי. באחת ההרצאות האחרונות החלטתי לחלק בננות. אבל אני אסביר לכם דבר פשוט, לוג'יק. מה ההוכחה שיש בורא לעולם? אני נברא. אם אני נברא, זה הוכחה שיש בורא לעולם. מאיכן אני יודע שאני נברא? יש שתי אפשרויות. או שאני בראתי את עצמי, או שמישהו לפניי ברא אותי, או שאני בראתי את עצמי, או שמישהו לפניי ברא אותי. זה שתי אפשרויות. אם מישהו ברא אותי, נו, אז אנחנו נגיע לבורא עולם. אבל אם מישהו לא ברא אותי ואני בראתי את עצמי, יש שתי אפשרויות. או שאני הייתי לפני עצמי, או שלא הייתי לפני עצמי. אם הייתי לפני עצמי, לא צריך לברוא את עצמי, כי כבר הייתי. You like it, huh? אם לא הייתי לפני עצמי, לא יכולתי לברוא את עצמי, כי לא הייתי לפני עצמי. זאת אומרת, אני לא בראתי את עצמי. עוד פעם, למה אני לא בראתי את עצמי? כי אם הייתי לפני כן, לא צריך לברוא את עצמי, כי הייתי כבר. אם לא הייתי, לא יכולתי לברוא את עצמי, כי לא הייתי בשביל לברוא את עצמי. מוכרח שמי שקדם לי, מי שהיה לפניי, הוא ברא אותי. אני נברא על ידי מי שקדם לי. כל נברא כך. אני גרגיר חול, עץ, כל דבר בעולם שהוא נברא, קדם לו מי שברא אותו. אם כן, נלך אחורה, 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 ונהיה מוכרחים להגיע לבורא הראשון שברא לכל הנבראים. כי הנבראים נבראו על ידי בורא שקדם להם. אין נברא שנברא על ידי עצמו. כל נברא נברא על ידי מי שקדם לו. ואנחנו היושבים כאן יודעים שלא בראנו את עצמנו. אז מוכרח שאנחנו נבראנו על ידי הבורא. אז יש בורא ראשון שברא לכל הנבראים. מי ברא את הבורא הראשון? לבורא הראשון אין בורא. כי אם לבורא הראשון יש בורא, גם הוא נברא.
אם הוא נברא, אז יש מי שקדם לו, אז הוא הבורא. מוכרח אבל שיהיה בורא ראשון שברא לכל הנבראים. גם מוכרח של הבורא הראשון לא יהיה בורא. כי אז יהיו רק נבראים בלי בורא. זה אי אפשר. לכן מוכרח שיש בורא ראשון שאין לו בורא, שברא לכל הנבראים. עוד דבר, מוכרח שהבורא שברא לכל הנבראים הוא גם המקביל לכל המוגבלים. הנה אתם רואים הכוס הזאת, יש לה גבול. מישהו הגביל את הכוס הזאת. השולחן הזה יש לו גבול, כן? הנגר הגביל אותו. האולם הזה יש לו גבול. הקבלן הגביל אותו. כדור הארץ יש לו גבול. השמש יש לה גבול. הירח יש לו גבול. מי הגביל אותם? המקביל לכל המוגבלים הוא הבורא לכל הנבראים. והוא לא מוגבל. כי אם הוא היה מוגבל, היה לו מקביל שקדם לו. וזה היה הבורא. הבורא ברא לכל הנבראים, הוא המקביל לכל המוגבלים. הרמב״ם אומר את זה בשורה אחת, בתחילת ספרו, ספר המדע, הוא אומר, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון, ממציא לכל הנמצאים. זאת אומרת, זה היסוד, בלי זה אי אפשר לבנות שום דבר. יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לדע, לא להאמין, לדע שיש שם מצוי ראשון ממציא לכל הנמצאים. בלי זה אי אפשר להסביר שום דבר שנמצא בעולם. מה יותר פשוט מזה? ואי אפשר להפריך את זה. ובכל קהל שאני נמצא, יושבים אנשים כאלה ואחרים, ובלית ברירה מקבלים 5 דקות. זהו. עכשיו אם יש בורא שברא לכל הנבראים, הוא גם חכם. חכם. אנחנו רואים היום קומפיוטרים. חוכמה גדולה, נכון? נו, אם אנחנו מתפעלים מחוכמה כזאת, מי נטע בנו את החוכמה? מי שיותר חכם. כמו שאתה לוקח את המחשב, את הגולם הזה, ומכניס בו חוכמה, מאיפה אתה מכניס בו? משלך. ומי הכניס לך? אלא מה? בדרך כלל בני האדם משבחים את עצמם. ראית מה עשיתי? ראית? אדם משבח את עצמו, אבל בעצם הוא לא יודע שכל מה שיש לו זה מאיתו יתברך. את זה הוא שוכח. אבל בכל אופן צריך לדעת דבר אחד. הבורא הוא חכם, ברא הכל מתוכנן. נו, כל זה בחינם סתם בלי תוכנית? או כמו אותה עיתונאית שפעם שאלה אותי בהרצאה, רק רגע, אני מבינה מדבריך שאתה מכחיש את מוצאנו מן הקוף. אמרתי לה, כן. היא אומרת, אבל כל אחד יודע שמוצאנו מן הקוף. אמרתי לה, תראי, אני מסתכל עלייך ואני רואה שיש הצדקה בדברייך. אבל אני לא שייך למשפחה הזאת. כבר עשיתי בדיקה ובכל משפחתי אמרו שאין לנו אחד ממשפחת בבון. אבל אם את רוצה להתעקש, אז אני אגיד לך שאלה, אני אשאל אותך שאלה. אם אני אקח כוס מלאה דיו שחור, ויהיה פה מפה לבנה, ואני אשליך את זה, כמה פעמים אצטרך לזרוק את הכוס עם הדיו, שהיא תשפך באקראי, ותיווצר האות א' בדיוק כמו בדפוס, סימטרי. כמה פעמים? אמרה לי 100 מיליונים פעם. אמרתי לה, ויצא א'? אמרה, יצא א'. אמרתי לה, אוקיי.
כמה פעמים אני אצטרך עכשיו לקחת עוד פעם את הכוס עם דיו ולזרוק בשביל שיצא לי האות מם סימטרי כמו אותיות של הדפוס ליד האלף בלי למחוק את האלף? כמה פעמים? אמרה לי טריליונים. אמרתי לה, גברת, אם זה לא יצא פעם ראשונה, אנחנו נמחק את האלף. עד שעשינו את האלף, לקח לנו מאות מיליונים. אם לא יצא פעם ראשונה, הלך. יכול להיות או לא יכול להיות? יכול להיות. אמרתי לה, איך יכול להיות? אמרת בשביל פעם ראשונה מאות מיליונים. איך עכשיו את אומרת יכול להיות? כי אחרת אפשר להמשיך. אמרתי לה, טוב, אשאל אותך עוד שאלה. אם אני אקח עוד פעם את הכוס דיו, אשליך אותה באוויר, ואני רוצה שתצא לי האות נון ליד האלף והמם, סימטרי, כמו בדפוס, בלי לבחוק את האלף והמם, כמה פעמים? אמרה, זה אי אפשר. למה צריך עוד פעם? פעם ראשונה. כי אם לא, לא יצא. אמרתי לה, שימי לב. א', מ', נ', לא יכול להיות. א', מ', נ', ו', נ'. אמנון, חמש אותיות, ודאי לא יכול להיות. אמנון מורכב ממאה ביליון תאים. זה יכול להיות במקרה מפיצוץ? איך אמנון זז, היי, ביי, מפיצוץ? אמרתי לה, קחי את כל הפצצות שבעולם. אם תצליחי לפוצץ פצצה, כן? ויצא לך כוס חד פעמי, אני אתן לך מה שאת רוצה. כל הפצצות בעולם שיצא רק חד פעמי. זה קשה לעשות חד פעמי? זה קל מאוד ביחס לאדם, ביחס לעין, נכון? עין של בן אדם. עין. אפשר מפיצוץ שיהיה עין? הם אומרים כן, מפיצוץ נהיה עין. אז שאלתי באחת הרצאות, רגע, אז איך נוצר האדם? היה פיצוץ, ומהפיצוץ נוצרה שערה. אחר כך היה עוד פיצוץ, עוד שערה. אחר כך איפה הם הסתובבו השערות? צריך גולגולת, לא? אז היה פיצוץ ונהיה גולגולת. שמה גולגולת ריקה? אז היה עוד פיצוץ, נהייתה עין. אבל עין אחת זה לא מספיק, צריך שתי עיניים. אז פתאום העין ראתה שבמרחק מיליון שנות אור יש עוד עין. אז היא אמרה לה, בואי. ואז העין ההיא באה, אמרה לה, עמדי פה. אז הם עמדו ככה, חיכו, עד שנייה שפתיים. איש אדם. זה אדם מפוצץ, אומר דבר כזה. כן, וזה מלמדים באוניברסיטאות. גם פה באמריקה יש כמה. בכל אופן, זה פותר להם את הבעיות. ככה אומרים שלא הייתה תורה, הכל היה במקרה, וזהו, ככה נגמר הסיפור. אבל אנחנו קצת מבינים יותר. אז אנחנו מסתכלים, אם יש בורא שהוא ברא את העולם, והוא חכם, בוודאי שהוא עשה את הדברים שברא בחוכמה לתכלית מסוימת, לכוונה מסוימת, ובוודאי הוא רוצה שאלה שנבראו ידעו בדיוק מה הוא רוצה, אז הוא צריך גם להביא את התוכנית, מה הוא רוצה. אז הקדוש ברוך הוא אכן במעמד הר סיני לעיני מיליונים בני אדם אמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. התגלה הקדוש ברוך הוא ואמר, אנוכי השם אלוקיך. לא רק זה, הוא גם שלח ביד עבדיו הנביאים את התורה הקדושה, וגם ניבא אותנו עד סוף הדורות מה יהיה עם ישראל.
כולל עכשיו השלום עם ערפאת, כולל מה שיהיה עוד מעט, הכל כתוב בתורה. ועוד דבר, הקדוש ברוך הוא, לפני שאמר אנוכי השם אלוקיך, התגלה במצרים על ידי 10 המכות, כמי שהוא הכל יכול ואין מי שיוכל להתנגד לו. ולא סתם נבחרו 10 המכות, כל מכה באה להראות את השליטה של הקדוש ברוך הוא בעולם. מלמטה, מהתהומות, עד שמי השמיים. מכה ראשונה דם, הוא מראה שהוא שולט בימים, באגמים, בנהרות. מכה את המים 7 ימים. מכה שנייה צפרדע, הוא מראה שהוא שולט בכל בעלי החיים שבמים. מכה שלישית כינים, הוא מראה שהוא שולט על כל הרומס על פני האדמה. מכה רביעית ערוב, הוא מביא תערובת של חיות, פילים, עריות, נמרים לתוך מצרים. מכה חמישית דבר, מראה הקדוש ברוך הוא שהוא שולט בחיידקים בכל האוויר. מכה שישית, שחין, מראה הקדוש ברוך הוא שהוא שולט בגוף האדם כולו, לתת בו מחלות ופצעים, כל הגוף מכף רגל ועד ראש. מכה שביעית, ברד, הקדוש ברוך הוא מראה שהוא שולט במים ובאש, מוריד ברד עם אש מתלקחת בתוכו. מכה שמינית, הרבה, מראה שהוא שולט בכל העופות המעופפים באוויר. מכה תשיעית, חושך, שולט במאורות להלקותם ולהחשיכם. ומכה עשירית, מראה הקדוש ברוך הוא שהוא משגיח על כל הברואים, רואה אותם ויודע במעשיהם גם מה שהם עושים בחשיכה. ובחצות לילה הוא מכה את כל בכורי מצרים, רק הבכורות. Yeah.
ברגע אחד כולם מתים. זאת אומרת שהוא משגיח ויודע מי נוצר ממה ומתי בשביל להכות את כולם ברגע אחד. אחרי 10 המכות האלה שהוא מראה שהוא שולט בכל העולם כולו, מוציא את עם ישראל, קורע עליהם את הים מגזרים, מעביר אותם ביבשה, מכסים המים על המצרים, הם מגיעים למדבר, אוכלים מן מן השמיים, אין שם סופרמרקט, אין טיטולים ואין מטרנה. ממה יאכלו ילדים, תינוקות? מיליונים בני אדם. מי לוקח אחריות לקחת מיליונים למדבר? אין סככות, שמש, נחשים, עקרבים. איך אחריות? יורד מן, בעירה של מרים מסתובבת איתם סלע שמוציא מים למיליונים להשקות אותם מספר פעמים ביום, להתקלח, הכל בער. סלע מתגלגל. כל הכנרת אצלנו נגמרה כבר. ירדה, שקעה, שקעה, כבר שותים מי ביוב. וזה תוך כמה שנים. פה 40 שנה. סלע נותן מים בלי הפסקה. ניסים גלויים כאלה, לא יום, לא יומיים. לא פאטה מורגנה, 40 שנה. מן, מים, ענני כבוד, צל, מכסה אותם, השגחה אלוקית. ענן הולך לפניהם יומם, עמוד אש מאחורה, פלא פלאות. עם שלם 40 שנה רואה את ההשגחה האלוקית בעיניים. והקדוש ברוך הוא אומר להם בגילוי, במעמד נשגב, חד פעם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. תודה מי אני? זה שהוציא אותך ממצרים. זה שעשה את 10 מכות. לא סיפורים של פעם. אתם ראיתם את זה בעיניכם. אתם שמעתם את זה באוזניכם, אתם חוויתם את החוויה הזאת כולכם. עכשיו הנה התורה הזאת אתם מקבלים ואתם הולכים על פיה. עם שלם זכה לזה ואנחנו הצאצאים שלהם. יש לנו את הדבר הכי מכובד בעולם, הכי קדוש בעולם, הכי חכם בעולם. יש לנו את התורה האלוקית. יש לנו הבטחות אלוקיות בתורה, הבטחות, ברכות בתורה. אבל יש גם כללות בתורה, הם לא עושים. הכל נמצא בתורה הקדושה. כל מהלך חייו של העם היהודי עד סוף הדורות כתוב בתורה מראש. אני שואל אתכם שאלה. הרבה אנשים מתייעצים. הרבה אנשים. אחד רוצה לקנות דירה, מתייעץ עם אנשים שמבינים בזה. אחד רוצה פרנסה בתחום מסוים, מתייעץ עם אנשים שמבינים בזה. כל אחד מתייעץ עם מי שבתחום שלו. יש פה את המבין הכי גדול, הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו לא מתייעצים איתו? למה לא שואלים את הקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר? ויש לו חכמי התורה שהוגים בתורה כל הזמן ולומדים מה הקדוש ברוך הוא אומר בכל מצב. צריך רק לגשת, לשאול ולעשות, זה הכל. מחפשים עצות מהאנשים שהם בעצמם לא יודעים, פועלים על פי סטטיסטיקות, אבל זה לא תואם לכל אחד. אתה גם תהיה מחר חלק מהסטטיסטיקה. אם הוא נתן לך עצה טובה, תהיה מהסטטיסטיקה שזה היה טוב. אם הוא נתן לך עצה לא טובה, אתה תהיה חלק מהסטטיסטיקה שזה לא טוב. אבל לא שהעצה עצה. פירושו של דבר, יש לנו בורא לעולם, ברת העולם, נתן את התורה לכל עם ישראל. אנחנו היורשים שלה. מה עוד חסר לנו? בעצם לא חסר כלום. מה שאנחנו צריכים זה רק לעשות אותה, וכל ההבטחות הכתובות בתורה,
אכן התקיימו במלואן. כשעם ישראל הלך בדרכי התורה קיבל שפע, כשהלך שלא בדרכי התורה קיבל עונש. איפה אנחנו אוחזים היום? לצערנו הרב אנחנו במצב לא טוב. מה פירוש מצב לא טוב? אנחנו כבר 2,000 שנה בגלות. מה זה גלות? גלות זה עונש. הקדוש ברוך הוא סילק אותנו מארץ ישראל, זרק אותנו בין העמים, פיזר אותנו, הרחיק אותנו מעל שולחנו, אין לנו בית המקדש, אנחנו לא זוכים לראות את 10 ניסים שהיו בבית המקדש, אין לנו השגחת שכינה בגילוי, אנחנו חיים בהסתר פנים, רדיפות, צרות, בעיות, גלות, מרוחקים מבית אבא. אבל מה עושים היהודים? הופכים את הגלות לאמריקה. לוקחים את העונש, את הגלות, שזה עונש, והופכים את זה אמריקה. איפה אתה גר? ניו יורק סיטי. איזה יופי, איך הוא מתגאה? איך הוא מתגאה? גירשו אותך מהבית, מה אתה מתגאה? אתה מסתובב ברחובות, אמריקה. אבא זרק אותנו מהבית, אולי נדפוק בדלת, אולי נדפוק בדלת ונגיד אבא די מספיק, 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה, חלס די, נהיה ילדים טובים, קח אותנו בחזרה, תבנה לנו בית המקדש, תן לנו את כל ההבטחות הטובות שאתה כתבת בתורה. מי חושב בכלל לחזור? אמריקה, ביזנס, איזה יופי, 47th Street, וואי, יעלומים, ג'ובות, ג'ובות, דולרים, וואי, איזה יופי. נו, 2,000 שנה הקדוש ברוך הוא מחכה לנו, ואנחנו לא מחכים לו. מה עושים יהודים יקרים? אתם יודעים מה הולך להיות? אני אגיד לכם היום מה הולך להיות. לפני 8 שנים, נתנו הרצאה בארץ ישראל, ושם דיברנו על השלום עם ערפאת, מה הולך להיות? מה הולך להיות? בשעה שאנחנו דיברנו, אנשים לא האמינו כל כך למה שאנחנו אומרים. אולי אחוז קטן, כן. מרב הציבור כנראה אמר, זה רחוק מאיתנו, לא יכול להיות. כולם כמובן היו באשליה, שהנה הולך להיות שלום, מזרח תיכון חדש, ערפאת רב המרצחים, פרס נובל, פרס נובל לשלום, לקח את הזהב וברח. וכולם כבר חיים את האווירה, הנה, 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 זה נגמר, יהיה בסדר. ואני עומד שם ואומר להם, ישעיה הנביא בפרק כ"ח, בפסוק ט"ו, אומר, ושלמכון דעים מחבלה לא יתקיים, הרי מחת שנאה תתה עליכון כנחל מגבר. השלום עם המחבלים לא יתקיים, רק מכת השונא תלך ותתגבר כמו נחל המתגבר. שוט שוטף כי יעבור, הם יעברו עם נשק, טטטטטטט, יירו ויברחו. ואני מתאר להם פסוק אחר פסוק מה עומד להיות. קוראים לקלטת השלום עם ערפאת. הפעם מוצאנו השלום עם ערפאת 2000. והנה אחרי 8 שנים, ברגע האחרון לפני שזה הולך לקרות, די, קמפ דיוויד. קמפ דיוויד, זהו. ברק נותן לערפאת יותר מכל מי שחלם, אפילו גם הוא לא חלם את זה, ופתאום מתהפך ליבו והוא מחליט, לא מתאים לי, לא מתאים, והוא חוזר ומתחיל הבלגן. מה קרה? מישהו היה נותן לך יותר מזה? מה קרה? אתם יודעים מה קרה? אנחנו חושבים שאנחנו בעלים על החיים שלנו, כאילו אין בורא לעולם.
אנחנו נסתדר עם הערבים, אנחנו נסתדר עם אלה, אנחנו נעשה כך, נזיז כך, נעשה כך, וככה זה. רגע, הלו, הלו, הלו. יש תוכנית למעלה. אם אתה חושב לעשות שלום עם המחבלים, ועם הרוצחים, ועם האויבים, ואחר כך להתפנות למלחמה נגד הדתיים והחרדים, לא, לא, נחליף. לא מלחמה עם הדתיים, מלחמה עם האויבים. אם אתה חושב לעשות מהפכה חילונית, תהיה לך מהפכה ערבית. איך אמר ברק בערב ראש השנה? בערב ראש השנה, לפני ראש השנה, יום הדין. מה אומר ברק אצלנו? יטוסו מטוסים בשבת, יסעו אוטובוסים בשבת, נישואים יהיו אזרחים, ובתעודת הזהות בלאום יהודי נמחק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שוויה שוויה. עברו 3-4 שעות, התחילה מלחמה. מלחמת תש"ס, מלחמת שחרור פלסטין על ידי ערפאת. מה יש היום? לא רק שאין מטוסים בשבת, אין מטוסים ביום חול, אין תיירים, אף אחד לא מוכן לבוא, מבטלים טיסות. היחידי שטס אצלנו זה ברק. משרם לקמפ דיוויד, מקמפ דיוויד לבריטניה, מבריטניה. הוא היחידי שטס. אמר אוטובוסים בשבת, אין ביום חול אוטובוסים, אין טיולים בבתי ספר, כי אי אפשר להיכנס ליפו ועכו מהפחד של יריות. נישואים אזרחיים, אין נישואים רגילים, פחדים להתחתן. זה לא זמן להתחתן. אדם רוצה לעשות חתונה בגילו, הוא יכול להתחתן? ערבי שם מבית ג'אלה עושה פרררר, כל העיר שוכבת על הרצפה כל הלילה בחושך. פרררר, כולם שוכבים. כבר חודשיים, פרררר, כולם שוכבים. אין ביטחון, אין שלום, אין שום דבר. אמרו אם חכו בתעודת הזהות הלאום יהודי, למה? זה מבזה את הגויים שכתוב בלאום בתעודת זהות יהודי. בלית ברירה עכשיו, בגלל שהחברי כנסת הערבים התחילו לדבר נגד המדינה ונגד, אחד מהחברי כנסת הציע הצעה שעומדים להעביר אותה עכשיו בכנסת, שכל חבר כנסת חייב להכיר שהמדינה יהודית. חסבן ענו. הם לא רצו את זה, אבל בלית ברירה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא לקח הכל והפך את הקערה על פיה. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע. רוצים להפוך אותנו קופים. רוצים להפוך אותנו לא יהודים. לא רוצים מדינה יהודית. לא רוצים מדינה יהודית, רוצים מדינת כל אזרחיה. מה זה מדינת כל אזרחיה? כל הגויים שיבואו לישראל יכולים להיות יהודים. בלי קשר, אבא, אמא, כלום. ביילין, יש לו תוכנית, עם חותמת, הצהרת כוונות, שאתה רוצה להיות יהודי, אתה גוי, תאילנדי, כושי, לא משנה מה, אתה אומר, אני רוצה להיות יהודי. I love Israel. זהו, אם אתה אומר ככה, רועדים מתרגשות, הופ, חותמים, אתה יהודי. אפשר להביא 50 מיליון תאילנדים, יאכלו לנו את כל החתולים בחצר. אין בעיה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תשמעו מה אומר הקדוש ברוך הוא. הנה אני אומר לכם את החדשות, מה יהיה עוד מעט. בספר יחזקאל פרק כ',
והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה חגויים כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן. חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה אמלוך עליכם. והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה. והבאתי אתכם אל מדבר העמים ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן ישפט אתכם נאום אדוני אלוהים. ועברתי אתכם תחת השבט והבאתי אתכם במסורת הברית ובראתי מכם המורדים והפושעים בי, מארץ מגוריהם הוציא אותם ואל אדמת ישראל לא יבוא, וידעתם כי אני אדוני. אחר כך ממשיך הפסוק ואומר, ואתם בית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, איש גילוליו לכו עבודו ואחר אם אינכם שומעים אליי, ואת שם קודשי לא תחללו עוד במתנותיכם ובגילוליכם. כי בהר קודשי, בהר מרום ישראל, נאום אדוני אלוהים, שם יעבדוני כל בית ישראל כולו בארץ, שם ארצם ושם אדרוש את תרומותיכם ואת ראשית מסעותיכם בכל קודשיכם. בריח ניחוח ארצה אתכם, בהוציאי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם ונקדשתי בכם לעיני הגויים. וידעתם כי אני אדוני בהביאי אתכם אל אדמת ישראל, אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאבותיכם. עד כאן הפסוקים בביאור שלהם. העולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה כגויים. מה זה נהיה כגויים? נפרוק את עולו של הקדוש ברוך הוא מעל צווארנו. המחשבה הרעה שעולה על רוחכם לא תהיה ולא תתקיים. אשר אתם אומרים נהיה כגויים, אתם חושבים לצאת מרשותי ולא תהיו לי לעם. כשעוברים על מצוותיי אגביר את הגויים עליכם. אתם רוצים לפרוק את העול שלי? אתם מכריזים מהפכה חילונית? אתם מכריזים יהיה חילול שבת, חילול הקודש? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגביר את הגויים עליכם. 300 חזבלות זרקו את צהל מלבנון, צהל ברח באישון לילה, השאיר טנקים, נשק, ברח! 300 בסך הכל חיזבאללהווים. אז אמרו, טוב, 4 אמהות החליטו שצהל צריך לעזוב. עזבו, מה חשבו, יש שקט, לא יהיה הרוגים. לבנון נכנסה לישראל. היום ישראל זה לבנון. כך נראתה היום עזה ביום. לא צבא יכול להתמודד. יריות בכבישים, אתה נוסע, אתה לא יודע איפה אתה נוסע. רכב עוקף, יורה, מרסס וממשיך. מה זה? נסראללה אמר לערפאת, פש, אני עם 300 הברחתי את צהל, אתה יש לך 1,000,000 פלסטינים. מה אתה לוקח את מה שנותנים לך? תעשה להם לבנון בישראל. ועכשיו מעתיקים את הכל ועושים בדיוק אותו דבר. את אותם מטענים, הכל, אותו דבר רק בישראל, לא בלבנון, בישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים לפרוק את עולי? אני אגביר את הגויים עליכם. איך ירדוף 1,000
ושניים יניסו רבבה אם לא חיצורם מחרם והשם סגירם. איך יכול להיות אחד יורה יריות כולם שוכבים? הקדוש ברוך הוא אומר מפורש, העולה על רוחכם היו לא תהיה. אשר אתם אומרים נהיה כגויים. לא, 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 לא. אני לא אתן לכם לצאת מרשותי. ממשיך, בנבואת עמוס אומר, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם, ואם תרצו לצאת מעבודתי, לא אתן לכם רשות בזה, ובחוזקה אמלוך עליכם, ואצרוף אתכם, ואוציא אתכם מן הגלות, וברותי מכם המורדים והפושעים בי. כולם שואלים, הנביא עמוס אומר, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ואנחנו הבנים שלו, בגלל זה הוא נותן לנו את המכות יותר מהגויים. למה? מסבירים חכמים. מלך הגיע לעיר. אף אחד לא הזמין אותו ללון, אף אחד לא הזמין אותו לאכול, לשתות, כלום. התרגז המלך, ביקש מהם, תכניסו אותי, תנו לי לאכול, אף אחד. כעס, אמר למחר, אני מחלה אותם. פתאום יצא איזה יהודי, אמר לו, אדוני המלך, בוא בבקשה, תיכנס, הכניס אותו הביתה, הכין, השקע, נתן לו להתרחץ, הציע לו מיטה, סידר לו את הקרית, השכיב אותו לישון, המלך נהנה, שכח מכל הגזרה של קודם, אמר, אוה, לפחות יש פה בן אדם אחד, לקח אותי, כיבד אותי, הכל, יופי, נרגע. שעה 3 בלילה, היהודי מעיר את המלך ואומר לו, תסתלק מכאן, צא החוצה. זורק אותו באמצע הרחוב, ככה, עם פיג'אמה, עם הכל בחוץ. המלך כבר לא זוכר את אלה שדיבר עליהם, עכשיו הוא מחפש את זה. אני אראה לו מה זה. כשהקדוש ברוך הוא חיזר על אומות העולם והציע להם את התורה, לא רצו לקבל את התורה. אלה אמרו לא, ואלה אמרו לא, ואלה אמרו לא, לא, לא רוצים. המלך, המלך נמצא, מבקש, אתם רוצים? לא רוצים. באו יהודים, אמרו, איפה המלך? בוא, נעשה ונשמע, אין בעיה, בוא. לקחו אותו, חתן וקלה, מעמד הר סיני, איזה דברים גדולים. ביום מן הימים זרקו אותו, לא רוצים, מהפכה חילונית, לא רוצים את העול שלך, לא רוצים לשמוע ממך, דווקא נעשה, מה אתה לא אוהב? ככה נעשה. נו, אז מה אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא יעשה? אפקוד עוונותיכם, השם ירחם. תשמעו מה יהיה עכשיו. הגם ששר ההשגחה גלויה לעשות ניסים גלויים ולישא עליכם אור פני השם בטובה וברכה, בכל זאת, לעניין זה שיהיה מלכותי עליכם, עוד נטויה ידי החזקה להכריח אתכם בתוקף עונשים בצרות להיות תחת מלכותי ועבודתי. והוצאתי אתכם, הוציא אתכם מן העמים אשר נטמעו שם במחשבה הזאת. יש פה היום בין 75% ל-90% התבוללות פה בארצות הברית. בין 75% ל-90% התבוללות. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים, כשעם ישראל יצא ממצרים, לפני שהם יצאו היו 15 מיליון. היוצאים היו 3 מיליון, חמישית רק יצאו, 4/5 מתו במכת חושך, לא רצו לצאת. 4/5, 12 מיליון, אומר להם משה רבנו, בואו יוצאים, הולכים לארץ המובטחת, לא רוצים לעזוב את מצרים, אמריקה של אז, לא רוצים. במכת חושך הקדוש ברוך הוא הרג אותם בשביל שהגויים לא ידעו
שהוא היכה גם את היהודים, את בני ישראל. 12 מיליון. 3 מיליון רק יצאו. אבל כמה הם היו בסך הכל? 15 מיליון. עברו 3,300 שנה מאז. כמה אנחנו היום מנויים? 15 מיליון. 3,300 שנה ונשארנו 15 מיליון? איפה הבטחה שנהיה ככוכבי השמיים, כחול הים, אשר לא יספר ולא יימד מרוב? איפה כל זה? בגלל הגזרות שאנחנו לא שומעים בכל השם, ונשארתם מתי מספר בגויים תחת היותכם ככוכבי השמיים לרוב. כשירדו אבותינו למצרים ב-70 נפש, יעקב ובניו, 70 נפש, תוך 210 שנים הם הגיעו ל-15 מיליון. זה ריבוי לא טבעי. אם היה עוד פעם 210 שנים, אם מ-70 איש נהיה ב-210 שנים 15 מיליון, עוד 210 מ-15 מיליון, כמה יהיו? מיליארדים. ועוד 210 טריליונים. איפה כל זה? בגזרות. כיוון שעם ישראל לא שומע לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ממעט אותם בגזרות, בפוגרומים, בכל, בגלל שלא הולכים בדרכי השם. לא נשכיל ונבין את הדברים האלה פעם אחת, אחרי 3,300 שנה, סוף סוף נבין, נסתכל קצת, נתבונן. בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, תבררו את ההיסטוריה שלנו, מה קרה איתנו. אז כתוב כאן, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוציא אתכם מן העמים אשר נטמעו שם במחשבה הזאת, ואכביד ידי עליהם ואשפוך עליהם חמתי, בטט בלב העמים לגרשם ולהוציאם מארצם. עוד מעט יצא קול קורא בכל המדינות בעולם לגרש את כל היהודים מארצם. תתכוננו, תכינו מזוודות, עוד מעט, לא הרבה זמן, כל הגויים יגרשו את כל היהודים. זה מה שמובטח באחרית, לקראת הבירור האחרון, מה שיהיה. והוצאתי, אומר, עד שלבסוף יבואו חבלי יולדה בצרות גדולות בעקץ, והוציא אתכם ביד חזקה מן העמים הסמוכים, וגם אקבץ אתכם מן הארצות הרחוקים שנפזרתם שם בפיזור גדול, גם זה יהיה ביד חזקה. והבאתי אתכם אל מדבר העמים. כשהוציאכם מן העמים, לא אביאכם אל אדמת ישראל, עד שאשפוט אתכם במדבר העמים, שם אקח את משפטי מכם, ואכלה המורדים והפושעים שאמצא בכם, ואקח משפטי מכם במדבר, במקום שאין שם אדם, ולא עובר ושב, כדי שלא יראו העמים ברעתכם וישמחו. ונשפטתי, שם אתווכח עמכם פנים אל פנים, להודיע סרחונכם. יהיו גזרות שלא ייתנו ליהודים לקנות בתים ושדות וגנות. והיציאה תהיה כמו ביציאת מצרים. ויהיו כולם במדבריות הרבה, של כל עם ועם. ושם תראו את גילוי השכינה, בדיבור השם פנים אל פנים, וויכוחו עמכם על חטאתכם, כמו שהיה בעת יציאת מצרים, שראיתם את מעשה השם, כי נורא הוא. כמו שנפרעתי מאבותיכם במדבר בארץ מצרים, כך אפרע מכם, אמר השם אלוקים. ואז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, שהוא יכניס את כולם במסורת הברית, בברית שמסרתי לכם. אתם שכחתם כבר 3,300 שנה את המסורת, מה שנתתי לכם. וזה יהיה תחת השבט, תהיו כפופים לי ולמוסרי,
במסורת הברית, בברית שמסרתי לכם, ואאסור אתכם בברית שלא תצאו ממנה לעולם. אני הולך להגיד לכם דבר מפחיד, אבל אני לא אחראי, זה מה שכתוב. לא להגיד לכם אני לא רוצה, כי אולי אם אני אגיד זה יעזור. להגיד אני מסתפק, כיוון שאתם עלולים לפחד. אבל כדאי לפחד מאשר להפסיד את הכל. לכן אני אגיד לכם. המלבים אומר שהקדוש ברוך הוא יעביר את כולם תחת השבט, כמו הצון שמעבירים אותם תחת השבט, והעשירי יהיה קודש, מסמנים את העשירי. אומר המלבים הקדוש, כן, העשירית מכל אלה שבעולם היהודים, עשירית יהיה קודש, הם יישארו באמונתם, ואותם אביא במסורת הברית החדשה, שיהיה ברית עולם, שלא ישובו לחתו, והוא לא יסיר שכינתו מהם. עשירית. עשירית. מה עם ה-90%? וברותי מכם, הפושעים והמורדים בי. מארץ גלותם הוציא אותם, ועמיתם במדבר. אלה אומר הקדוש ברוך הוא, יוציא אותם מהארצות שהיו בהם, אבל להכניס אותם לארץ ישראל, לגאולה, לא יכניס אותם. 90% זה שם מרחם. כל אחד מאיתנו יכול להגיד, אני מ-10% הדבקים באמונתו יתברך, שאני לא נקרא מורד ופושע בתורת השם. אם יכול אדם להגיד כך, יכול להיות רגוע. אבל אם הוא לא יכול, כדאי שיתקן את עצמו מהר. מהר יתקן את עצמו, כי לא רחוק היום על מה שאני אומר. עוד דבר הוא אומר כאן, פסוק מדהים. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתם בית ישראל, כה אמר השם, אלוקים, איש גילוליו לכו עבודו, ואחר אם אינכם שומעים אליי. אומר הקדוש ברוך הוא, במה שאתם מתנדבים מתנות לבית השם, ובמה שאתם עובדים עבודת כוכבים ומזלות, פירושו כל עבודה זרה שהיא לרוח התורה, הנה על ידי זה בא חילול השם. כי בעל כורחכם תבוא פורענות בעבור עבודת הגילולים, ויאמרו הבריות, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, ומה חורי? הלא הם מתנדבים מתנות לבית השם? יש אנשים באים לבית הכנסת. תורמים $100, $1,000, $20,000, $50,000. עושים מצוות, רואים שהם עושים מצוות. אבל מצד שני, הם גם עומדים עבודה זרה לרוח התורה. עושים דברים שלא יעשו על פי תורה. כל דבר שלא על פי תורה, נקרא עבודה זרה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? נגרם חילול השם. למה? אדם כזה מקבל מכה מהשם, מחלה נוראה, אוצרות. מה אומרים? אבל מה? אבל הוא תורם, אבל הוא עושה, אבל הוא אדם טוב. אבל... למה הוא מקבל מכה? נהיה חילול השם. כי אנשים מהרהרים אחרי הקדוש ברוך הוא, עד שלום. אז הקדוש ברוך הוא אומר, לכן מוטב לעבוד עבודת כוכבים לבד, שלא יהיה עוד חילול השם כשתבוא הפורענות. אתם שומעים? אדם עובד את השם ועובד גם עבודה זרה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עדיף שתעבוד רק עבודה זרה ולא תעבוד אותי, כי על ידי זה מה יקרה? כשתבוא עליך מכה יגידו שהקדוש ברוך הוא נותן דין על אדם שלא כדין, חס ושלום. אתם שומעים עד איפה זה? ואנחנו חושבים, מה הוא גם ככה, יותר טוב מכלום. רפורמי, ככה, גם ככה, דתילוני, קומסי קומסה. הקדוש ברוך הוא אומר, לא. אחר כך שבאים צרות ומכות, אחר כך חס ושלום 90%. יקרה להם מקרה היום ונורא, לא יגיעו לארץ הקודש. מה יגידו כולם? שהקדוש ברוך הוא לקח אותם להרוג אותם בהרים? מה, מעין יכולת לקדוש ברוך הוא להכניסם לארץ ישראל? יהיה חילול שם? מי גורם לזה? הם, כיוון שהם עושים כך וכך.
אז אמר אליהו הנביא בהר הכרמל לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו, אבל לא גם וגם. אדם צריך לבחור את הדרך, והדרך צריכה להיות דרך התורה, לא הדרך שהוא חושב. יש בינינו רבים שחושבים שמה שהוא חושב זה מספיק, זה בסדר, זה נראה לו. לא, צריך לברר את הדברים על פי תורה. יש אנשים עושים עסקים, מרוויחים הרבה כסף, אבל בתוך העסקים שלהם יש גזל, יש הונאה, יש ריבית, יש הרבה בעיות חמורות שהכסף הזה לא בא על פי התורה. כסף לא כשר, כסף חרמי, כמו שאומרים פה. זה בעיה. נכון, אפשר לעשות כסף מעבירות, אפשר. יום אחד זה גם ילך. אבל צריך לדעת, בינתיים העבירות האלה מצטברות. ויש אדם שגם מכסף כזה עושה מצוות, ונותן וקונה ובונה ומשקיע, אבל זה כסף שאין בו ברכה. זה כסף שבא בעבירה. אז הוא חושב שזה מחפר על זה, זה לא מחפר. אתם יודעים, יש מעשה שחפץ חיים, אמר פעם, הסבר, יש אנשים שחושבים שאם הם עושים עבירות, הם מחפרים את זה בכסף, על ידי שנותנים כסף, זה מתכפר. הוא מסביר, פעם היו שתי אחיות שהתחתנו, התחתנו. אחת התחתנה עם עשיר, ואחת התחתנה עם עני. והעשיר בנה לאשתו ארמון, כל הידיות מזהב, אמבטיה מזהב, הכל מזהב, הכל זהב. פרדסים, גינות, משהו. השנייה התחתנה עם עני. עני. חיה בקושי אוכל, צריף, קור. שנים הם לא התראו. יום אחד הענייה החליטה ללכת לאחותה העשירה. והיא נסעה אליה, הגיעה, והיא רואה רק מהכניסה, מאיפה שנכנסים, עד שמגיעים בכלל לדלת, צריך לנסוע עם אוטו. היא מגיעה, היא רואה דלת, שבמחיר של הדלת היא הייתה קונה דירה. פותחים לה את הדלת, משרתים, היא נכנסת בפנים, רק הלובי זה רחוב. ואחותה מגיעה עם לבוש מלכות, מכניסה אותה לאיזה חדר צדדי, חדר צדדי ככה, 100 מטר על 100 מטר, חדר צדדי. יושבים על ספה, איך שיושבים, שוקעים. אבל היא רואה את אחותה חיוורת, חיוורת, אין לה אור בפנים. כמה שהיא זוהרת עם הבגדים, היא רואה אותה כאילו חס ושלום יש לה מחלה. אז היא שואלת אותה, אחותי, מה קרה? רע לך? חסר לך משהו? אני רואה פה משהו שלא ראיתי בחיים שלי. מה? למה את כך? היא אומרת, מה כל זה שווה לי? מה כל זה שווה לי? יש לי זה ויש לי זה ויש לי מכוניות ויש לי מטוסים, יש לי הכל. הכל יש לי. אבל בעל אין לי. כל מה שאני אומרת לו, אומר, אין בעיה, אני אקנה לך, קחי. עוד, אקנה לך, קחי. מה, קחי, אני אקנה לך. אבל אני רוצה את בעלי, ואין לי את בעלי. בעלי כל הזמן עסוק, תרוד, הולך, ביזנס מפה לשם, משם לפה, אין לי את בעלי. אבל היא אומרת לה, לעומת זאת, אני רואה אותך, ואני מבינה שאין לך כלום, ושמעתי שמצבך, מצב של חרפה, אבל אני רואה אותך עם פנים מהירות ושמחה ומאושרת, איך זה? היא אומרת לה, אני אגיד לך את האמת, מצבי הפוך ממצבך, אין לי כלום, אין לי כלום, אבל יש לי את בעלי, בעלי איתי, כל הזמן אנחנו רועדים ביחד, קר לנו ביחד, הכל ביחד, כל הזמן אני עם בעלי. אומר החפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, יש אנשים, כן, שבאים בית כנסת, לוקחים ספר תורה, מלבישים אותו זהב, רימונים זהב,
אצבע מזהב, הכל מזהב. אבל התורה חוגרת שק ואומרת, כן, אני לא צריכה את הזהב, אני צריכה אותך. אותך אני צריכה, לא את הזהב שלך. ספר תורה של הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו להיות ערום, אבל שיש סביבו אנשים שמקיימים אותו, ולא כאלה שרק שופכים עליו זהב וסוגרים אותו עם זהב, ורק אל תגיד לנו מה לעשות. זאת הנקודה החשובה, יהודים יקרים. אבל תראו, לפי מה שכתוב כאן, אז המצב יהיה קשה עוד מעט. אבל יש גם כמה נחמות טובות פה. כתוב שאחרי זה תהיה מלחמת גוג ומגוג, מלחמה קשה. כל אומות העולם ילחמו בישראל, ילחמו בישראל, ואנחנו נהיה כבשה אחת בין 70 זאבים, וכמובן שהסיכוי שלנו קטן מאוד. כבשה מול זאב אחד, לא, אין לה סיכוי. כבשה אחת 70 זאבים, רוצים לטרוף אותה, יש לה סיכוי. אם יש לה רועה, אז הוא ירחיק את הזאבים. אם אין לה רועה, אז מצבה כבר לאכילה. אם השם רועי, לא אחסר. אם הקדוש ברוך הוא הרועה שלי, אני מחזיק בו, אני מאמין בו, אני לא עוזב אותו, הוא יציל אותי. כתוב כאן, אלה שישארו ולא ימותו במדבר העמים ויגיעו לארץ ישראל ותהיה מלחמת גוג ומגוג, במלחמת גוג ומגוג לא ימות מהם אחד, ואף על פי שיהיו בצרה. עת צרה אל יעקב וממנה יושע. יפול מצדך אלף ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. טילים, אטום, ביולוגי, כימי, שום דבר לא יקרה. כמו בעשרת המכות, כי ממצרים הראינו נפלאות, כמו שהמצרים קיבלו את כל המכות, ובני ישראל עברו בתוכם, לא הרע להם כלום מזה, ככה יהיה. למי? לאלה שיחזיקו בקדוש ברוך הוא ב100%. מהי דרך ההצלה? הרוצה לנצל מחבלו של משיח ממלחמת גוג ומגוג, מה יעשה? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שתי הגנות נתנו לנו חכמים זכרון לברכה. אחת, לעסוק בתורה, לא לקרוא תורה, לעסוק כמו עסק, כמו שאתה עוסק בעסק וחושב איך להרוויח יותר, ככה אתה צריך בתורה, לעסוק בתורה, לחפש איך להרוויח כל רגע של תורה, ובגמילות חסדים גם, לגמול חסדים עם הזולת, לעזור לאחרים, להקים עולה של תורה, לעזור לאברכים, לתת לנזקקים, לעשות כל מה שרק אפשר, גמילות חסדים. למה? כי גמילות חסדים זה לפנים משורת הדין. וכשאתה עושה לפנים משורת הדין, אתה גומל חסד, אז הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. אתה עשית לפנים משורת הדין, גם הוא יעשה אתך לפנים משורת הדין. כשיבוא היום ויהיה דין, ויהיה דין קשה, כתוב בספרים, דין קשה יהיה באחרית. הקדוש ברוך הוא אומר, למי יהיה דין קשה? למי שהלך על פי הדין. אבל מי שעשה לפנים משורת הדין, גם אני אלך איתו לפנים משורת הדין. זאת אומרת, ההצלה שתהיה למי שישאר, תהיה על ידי לימוד תורה וגמילות חסדים שיעשה עם הזולת. על אלה נאמר, במלחמת גוג ומגוג לא ימות מהם אחד, ואף על פי שיהיו בצרה. ועל אלה אומר הקדוש ברוך הוא, ארצם בארץ, כולם יהיו בארץ. כולו, כולם יהיו ביחד בארץ, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה מקצתם עובדים אותי, אבל אז כולם יעבדו אותי בית ישראל. אתה עובדים אותי בחוץ לארץ, שהמקום אינו מוכן לקדושה, ושם יעבדוני בארץ. היום עובדים את השם ומשתפים עבודה זרה,
אבל שם יעבדו אותו בלבד. לכן שם ארצם, אומר הקדוש ברוך הוא, שם יהיה רצון מלפניי לקבל את מתנותיכם, את מסעותיכם, את תרומותיכם, הכל, אז ייבנה בית המקדש השלישי, ותבוא המנוחה והנחלה לעם ישראל, ולא רחוק היום מכאן. מה שאני אומר לכם עכשיו מוקלט, אני מקווה שלא תצטרכו לשמוע שצדקתי, אבל כל אחד יכול להתכונן. מי שרוצה ללמוד את החומר טוב, יחזקאל פרק כף עם כל המפרשים מסביב, כתוב יותר ממה שאמרתי, אני רק תמצאתי את הדברים. אבל בסך הכללי, אנחנו רואים שההנהגה האלוקית מתחילה להיות כלפינו ביד תקיפה. מה שקורה בישראל יש לו השלכות עליכם גם כן. אתם רואים שהאנטישמיות מתחילה בכל העולם עכשיו, והגויים רק צריך להסיט אותם טיפה, והם פשוט מאוד חוזרים לטבעם, למה שהם באמת. בידוע שעשיו שונא ליעקב, רק הקדוש ברוך הוא לפעמים מסכסך ביניהם, וסכסכתי מצרים במצרים, דואג שהגויים יתעסקו עם עצמם, יהיו תרודים בעניינים אחרים שלא ישימו לב ליהודי. אבל לפעמים הוא מחליט שהזרקורים יהיו על יהודי, ויהודי אחד עושה טעות והכעס יוצא על כל היהודים. בקיצור, ברגע אחד יכול לתפך כל המצב, כמו שבישראל, רגע לפני חתימת ההסכם, רגע, יתפך הכל והתרחקו בחזרה עשרות שנים אחורה. אותו דבר, רגע אחד כל אומות העולם יחליטו לגרש את היהודים. כשהיו הגזרות בספרד, בכל מקום, אתם חושבים שהיה התראות? לא היה התראות. ברגע אחד זה התבצע. כשהיה השם מרחם השואה הנוראה, כבר שמעו את השיטה, כבר דיברו איך להרוג יהודים, מה לעשות איתם. היו אנשים שנדבקו לקרקע, לא יכלו לזוז. לא יכלו לזוז. ויש כאלה שלא רוצים להאמין עד הרגע האחרון. ויש כאלה שבתוך המלחמה עצמה לא יודעים. ויש כאלה נסעו ברכבות ולא האמינו שהם הולכים למיטה. זאת אומרת, השם מרחם, כשיש גזרה, רק אם אדם מקדים תפילה ומעשים, יכול לנצל. מן השמיים יסובבו שהכל יסתדר בצורה כזאת ואחרת, שהוא ינצל. אבל אם אתם חושבים להשתקע פה, להישאר פה, להפוך מהגלות אמריקה, יש לכם טעות. הקדוש ברוך הוא ינער את כולם, כי המטרה זה לא זה. בשביל מה הוא בחר בארץ ישראל? איבה למושב לא. אם הקדוש ברוך הוא התאווה בארץ ישראל למושב לא, בשבילך זה לא מתאים? מה שלא מתאים לך לא מתאים? זה נקרא חצר של הקדוש ברוך הוא, חצר. אבל צריך לדעת, יהודים יקרים, השאיפה של כל יהודי צריכה להיות לארץ ישראל, אבל ארץ ישראל יש לה טבע שהיא מקיאה את אלה שלא מתאימים לה. צריך להגיע לארץ ישראל עם כוונות טובות, עם קדושה, עם טהרה, עם כוונות של חיזוק. אתם יודעים שהגאון מווילנה היה בדרך לארץ ישראל? הוא היה בדרך ובאמצע הדרך הוא חזר בחזרה. הוא אמר שהוא חושב שהוא לא ראוי לגור בארץ ישראל. הגאון מווילנה. זו ארץ מיוחדת, ארץ קדושה. לצערנו הרב, היום שהולכים שם לא רואים כל כך את זה. אבל מצד עצמותה של הארץ, ארץ הקודש. תראו מה זה הגויים. נלחמים על הר הבית, על הכותל המערבי, הגויים. בקוראן לא כתוב מילה אחת ירושלים, מילה אחת. אצלנו כתוב כ-700 פעם בתנ"ך ירושלים. והם נלחמים לקבל אותה, ואצלנו נלחמים למסור אותה. נו, אז מה אתם מבינים? מגרשים את הקדוש ברוך הוא כביכול, חס ושלום. אנחנו חייבים למחות, לכן אנחנו מוחים. כי מי שלא מוחה על זה, יתפס חס ושלום
ברעה שעלולה לבוא. אדם צריך לראות, למחות. מה זה לגרש את הקדוש ברוך הוא השם רחם? אתם מבינים איזה מצב הגענו? מדינת היהודים, קוראים לה כך, מדינת היהודים לא מוכנה לקבל את הקדוש ברוך הוא בארצו. השם ירחם. אבל בידינו לשנות את המצב, וזה מה שאנחנו משתדלים לעשות. אנחנו משתדלים להפיץ תורה בכמויות גדולות, כמה שאנחנו יכולים. לכל בית, קריית גת, לפני שיצאתי לכאן, חילקו בכל בית 4 קלטות עם שקית. כל דלת שמו עם שקית. בגילו, כל דלת 3 קלטות. 3 קלטות. לפחות הם נמצאים במצב של פחד, כמה קלטות שיתנו להם קצת ביטחון בשם יתברך. ממקום למקום אנחנו משתדלים להגיע, אבל אין הקומץ מסביע את הארי. כמה זה 3 קלטות, 4 קלטות. אם היינו יכולים לתת לכל בית 10 קלטות, היינו הופכים את העם הזה לעם יהודי גאה, שהולך בשמחה לעבוד את הבורא, וכל אומות העולם היו רועדים מאיתנו. אתם יודעים, פעם אחת, דור קודם, היה אדמור שקראו לו שלמה מזוויל. זה היה השם של האדמור. והוא נסע פעם ברכב, וערבים זרקו אבנים. כבר מאז הם היו זורקים אבנים. עוד לפני כן הם היו זורקים אבנים. כבר ישמעאל אצל שרה אמנו היה יורה חיצים כל הזמן. כתוב בפרשה הקודמת, בטרס שרה את בן הגר המצרית מצחק. בטרס שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. על מה הוא צחק? על מה צחק ישמעאל? אתם יודעים על מה הוא צחק? על הסכמי אוסלו. מצחק גימטריה 238. הסכמי אוסלו 238. כבר מאז הוא צוחק. אז זרקו אבנים על האדמור. אז הוא אמר לא לפחד, לא לפחד. ואכן הם נחלצו מהצרה ועברו. אז שאלו, על מה כבודו שמח שהאבנים לא יפגעו? אז הוא אמר כך, אין לגוי שליטה על יהודי. רק אם יש ליהודי צד של גויות, הוא יכול לשלוט בו. אם ביהודי יש מעשים של הגוי, הגוי יכול לשלוט עליו. אבל אם היהודי, וכמו שהקדוש ברוך הוא אמר, הגוי לא יכול עליו לעולם. בעיה כאשר תריד ופרקת עולו. ככה הייתה הבטחה. אם עם ישראל יקיימו את התורה, לא יכולים לשלוט עלינו אומות העולם. אבל אם יוסיפו אפילו מצווה, לא ימעיטו, אפילו יוסיפו מצווה, יותר ממה שהתורה ציוותה, כבר תהיה נתינת יד לגויים על ישראל. מה הכוח שלנו? הכוח שלנו זה התפילות שלנו, הלימוד תורה שלנו, התינוקות של בית רבן שלנו. זה הכוח שלנו. אמרתי בארץ ישראל עכשיו לפני שיצאתי, יהודים יקרים, אם אתם חושבים שצהל ימגר את התופעה, אתם טועים. כי מה עושה צהל? נגיד שיש לו יכולת, אז הוא יורה טילים, אז הוא פגע בהם. מה זה עושה? מעלה את חמתם יותר באופן טבעי, והם מעיזים יותר ויורים בפנים עוד יותר. אז מה? הרגת להם 5, הם יהרגו לנו יותר. מה שהיה קודם מעט נהיה יותר הרבה, וככה זה הולך ונהיה יותר גרוע. זאת אומרת, במלחמה שני הצדדים נפגעים. נו, אז מה העצה? תראו, הייתה פעם אחת לעם ישראל צרה גדולה מאוד. המן הרשע. המן הרשע אמר לא פחות ולא יותר. לא אמר את ירושלים. עד ירושלים נשפוך דם. לא. הוא אמר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד. ביום אחד, ב-127 מדינות, כל יהודי שנמצא ביום הזה מוחקים את כולם. אתם יודעים איזה גזרה זאת? נו, מה עושים?
נגיד שהיה צהל, מה עושה? מה? משמיד 127 מדינות? מה עושים? אסתר אומרת, צומו עליי. שלושה ימים בני ישראל מתכנסים וצמים, צמים לקדוש ברוך הוא. צמים, מתפללים, מתחננים על נפשם, חוזרים בתשובה, מה קורה? מתהפכת הגזרה. ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים, המה בשונאיהם. אותו אחשוורוש שחתם בטבעת המלך גזרת השמדה, אותה טבעת חתמה להשמיד את המשמידים. ולמעלה מ-75 אלף הרגו היהודים באויבים. ונהיה לנו מזה פורים. ונהיה לנו סעודת פורים. ונהיה לנו מזה אוזני המן. ואנחנו אוכלים היום אוזני המן בזכות המן. אמרתי בארץ, יהודים יקרים, אתם רוצים שנתפטר מהרעה החולה הזאת? אתם רוצים להתפטר מערפת? אתם רוצים שיהיה לנו אוזני ערפת? אין בעיה. צריך לקבל עול מלכות שמיים, להתפלל לשם, ואז בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יהפוך הכל, וחרבם תבוא בליבם, וקשתותם תשברנה. אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אבל אם נסמוך על צהל, כנגד כוחי ועוצם ידי, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בדיוק הפוך. אמרתי באחת הקלטות, רבין היה זה שכבש את הכותל, הביא לנו את כל השטחים, יהודה ושומרון, עזה, הכל. רבין יחזיר את כל השטחים. ואכן רבין התחיל להחזיר ועשה את הסכמי אוסלו שיחזירו את הכל. למה? כיוון שזה נעשה בכוחי ועוצם ידי. אנחנו לקחנו, אנחנו כבשנו, אין את הקדוש ברוך הוא בתמונה. אנחנו? אז אנחנו גם נחזיר. אבל אם אנחנו תולים הכל בקדוש ברוך הוא, הוא הבטיח לנו לא רק את המקום שבו אנחנו יושבים, הוא הבטיח לנו גם את הקני, הכניזי והקדמוני שעוד לא קיבלנו, וארץ ישראל עד דמשק ונהר פרט. והוא הבטיח שייתן לנו, לאברהם אבינו הבטיח, והקדוש ברוך הוא מקיים הבטחות. אז אני צריך ללחם בשביל שהוא ייתן לי, אני צריך להשתנות לטובה, ואני סומך עליו שהוא ייתן לי. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ארצות גויים ועמל לאומים. אבל למה הוא נתן לנו את זה? בשביל שישמרו את מצוותיו. כל מה שהוא נתן לנו, את הארץ המובטחת, הארץ הקדושה, שהאוויר של ארץ ישראל מחכים, כל זה הוא נתן לנו בשביל שנוכל לעבוד אותו ולקיים תורתו ומצוותיו. בשביל זה הוא נתן לנו. זה מה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. אבל אם אנחנו לא עושים לא תורה ולא מצוות, בשביל זה הוא לא נתן לנו את ארץ הקודש. הארץ הזאת ניתנה במיוחד בשביל לעסוק בתורה ובמצוות. הארץ המיוחדת מכל הארצות. אבל מה נעשה? במשך הדורות החטיאו אותנו, העבירו אותנו על דת, המשכילים שיתו בנו, ואמרו לנו שצריך עכשיו אינטליגנציה באקדמיה וללמוד מחוקות הגויים ולהתערות בהם, ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, ומשנים לנו כל פעם שיטות וזונחים את התורה ומבזים אותה ומבזים את חכמיה, וככה יום אחרי יום תורה הולכת ומתדלדלת וחכמי התורה מתבזים לעיני חול. ואתם יודעים מה שומעים כל הזמן על הרב עובדיה יוסף, איך מחפשים כל מילה שלו, מה הוא אומר, בשביל לבזות את חכמי התורה. ככה יום אחר יום, יום אחר יום, רדיפה אחרי אלה שעוסקים בתורה. להוריד את קרנם
ואת השפעתם על עם השם. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, היו לא תהיה. העולה על רוחכם, העולה על רוחכם, היו לא תהיה, אשר אתם אומרים, נהיה כגויים. זה אנחנו צריכים להבין, יהודים יקרים, בידינו לשנות. מה יכול לעשות הציבור הקדוש הזה שיושב כאן, בגלות באמריקה, מה הוא יכול לעשות? אז קודם כל, כל אחד צריך לדאוג לעצמו, בתור יהודי, בפני עצמו, כל אחד יש לו את החיוב לקיים תורה ומצוות. מעבר לזה, אם הוא מרגיש שיש לו אחריות כלפי כלל ישראל, בכיוון שהיושבים בציון, יושבים בציון כרגע, במצב קשה, אז לכן צריך לדעת, כל יהודי פה יכול לעזור, והעזרה היחידה שיכולה לקרב את הגאולה, זה התשובה. אין ישראל נגאלין, אלא בתשובה. ככה הבטיחה התורה בפרשת ניצבים. אין ישראל נגאלין, אלא בתשובה. הדבר היחידי שיגרום לנו להיגאל, זה התשובה. עושים תשובה, יהודים מתקרבים לאביהם שבשמיים, זה עושה נחת רוח בשמיים, על ידי זה הקדוש ברוך הוא מסיר מעלינו גזרות וממעיט מעלינו את הצרות. אבל אם לא עושים תשובה ומתרחקים, אז הקדוש ברוך הוא פשוט לוחץ עלינו. וכמו שאמרנו באחד ההרצאות, למה אנחנו דומים? אחד יש לו תרנגולת לבנה, והיא נתאבקה, נתלכלכה, אז הוא רצה לנקות אותה, יש לו שתי אפשרויות. או שהוא ייקח מחבט וייתן לה מכות, חבטות בגוף, ואז ירד מעליה כל האבק והגרגירים, או שהוא יכניס את האצבעות וככה לאט לאט יוצאים משם, כמובן זה יכאב לה, כל הצביטות האלה, אבל ככה הוא ינקה אותה. יש אפשרות שלישית, זה שהתרנגולת תגיד לו סליחה רק רגע, היא תעמוד על השולחן והיא לבד תעשה ותוריד מעלה את כל הלכלוב. אם אנחנו היינו חכמים, היינו מתנערים לבד מהעבירות, חוזרים בתשובה. אם לא, נצטרך לקבל חבית חבית או צבית צבית. זה השאלה, מה עדיף? התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. למה לא נעשה את זה לבד? למה צריך לחכות למכות, לגזרות, לצרות, בשביל לחזור בתשובה? בסוף נרצה לחזור בתשובה. אבל למה אחרי מכות? אפשר לשמוע על הקדוש ברוך הוא לפני כן. כשאתה בריא ושלם וטוב לך, אז מה אתה צריך לעשות בסך הכל? ללכת להתפלל כמו בן אדם, להשקיע קצת בלימוד תורה, לעשות חסד, לא לעבור עבירות. מה ביקשו ממך? להיות בן אדם טוב, תהיה צדיק, אז מה יש? תהיה צדיק, תהיה סוחר צדיק, תהיה תלמיד חכם צדיק, תהיה יהודי צדיק, יהודי פשוט צדיק, אבל תהיה צדיק, מה הבעיה? לך על פי הצדק של התורה, תעשה, ירווח לך בעולם הזה ולעולם הבא. למי שיש שאלות, בבקשה. שלום, קוראים לי יצחק, אני חזרתי בתשובה לפני כמה חודשים. ביי לך. אני רוצה לשאול לך שאלה, איך זה שאני מצליח לעשות כל מצווה שאני יכול, וכשאני שואל מקדוש ברוך הוא משהו, למה הוא לא נותן לי את זה? אוי, יפה מאוד. תגיד לי, קודם כשהקדוש ברוך הוא ביקש ממך משהו, כל דבר שהוא ביקש נתת לו? לא. במשך שנים התעלמת ממנו, נכון? עכשיו אתה חוזר בתשובה, אתה אומר לו, תשמע, מה שאני מבקש, אני מבקש על המקום. אז אני שואל... אתה רוצה להגיע לדרגה שרבי שמעון בר יוחאי צ'יק צ'ק. לאט לאט, שוויה שוויה. אתה תחזור בתשובה, אתה עדיין לא עושה הכל. אני עושה, אבל כמעט. הכל אתה עושה? לא הכל, אין דבר. לא הכל אתה עושה, אז לאט לאט, תתחיל לעשות. תתחיל, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. ותראה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך יותר, יותר, יותר. עד שתגיע למצב של קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, בעיה טרם יקראו ואני אשמע. זאת אומרת, אתה יכול להגיע אפילו למצב
שהקדוש ברוך הוא עוד לפני שתבקש, הוא כבר ישמע וכבר ייתן לך, עוד בלי לבקש. אבל חכה, רק התחלת. זה כמו אחד, אני אגיד לך מה המצב שלך כרגע. אחד לבא כסף מחברו, לא יחזיר. אמר לו תחזיר, אמר לו לא מחזיר. לבא מעוד אחד, לא מחזיר. עוד אחד, לא מחזיר. חייב לכל העיר. יום אחד החליט להחזיר. כמה הוא חייב? מיליון דולר. כמה הוא החזיר? שקל. החזיר שקל, ואומר לו, טוב, תן עכשיו עוד הלוואה. מה תן עוד הלוואה? תודה, תודה. Thank you very much. שאלה שמטרידה אותי, אתה יודע, אולי זה 9-8 שנים. שאלתי פעם רב אחד בארץ עוד, למה שקיבלנו את עשרת הדיברות, הרי היה יותר פשוט לקבל את זה בלוח אחד ולא בשתי לוחות, נכון? אז למה יש לנו שתיים? למה יש לנו שני לוחות? כן. אתה לא יודע שהיהודים, אם נותנים להם אחד, מבקשים שניים. ערב טוב, כבוד הרב. אמרת דברים שאני מאמין בהם בכל האמונה ובכבוד, שאתה צריך לעבוד ביושר ולעשות הכל כדי לעשות טוב לאחרים. אבל מה קורה כשאתה מנסה להיות טוב וכולם מסביבך פוגעים בך? אתה מנסה להיות ישר, אבל הסביבה שלך היא לא כל כך ישרה. אני אגיד לך, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא יודע שלעולם לא יצא לו נזק מזה שהוא הולך בדרכי השם יתברך. כרגע זה נראה כך, אבל בהמשך אתה תראה שאתה רק תרוויח. אני גם כן בדרכי, הלכתי בדרך ישרה על פי מה שכתוב בתורה. לא הייתי קונבנציונלי כל כך. כולם אמרו, הוא מגזים, הוא יותר מדי חד, הוא מדבר יותר מדי, הוא לא מעגל פינות. כן, אבל המשכתי כך, היו כאלה שיעצו לי אל תגדל זקן, כי זה יפריע לחוזרים בתשובה, הם יראו אותך עם זקן, הם יפחדו, שגם הם יצטרכו לגדל זקן, לא כדאי. אני עשיתי מה שכתוב בתורה, התקדמתי קדימה, לא תכננתי את העתיד, עשיתי רק מה שצריך, ותראה לאן הגעתי. זאת אומרת, אם אתה תתמיד ותלך על פי התורה, ולא תגזול את הגזלן, ולא תיקום, ולא תיטור, ולא תעשה את הדברים שהתורה אוסרת, אתה רק תרוויח, לא על הרגע, אבל במשך הזמן, כשתביט אחורה, תהיה מאושר באדם. כשהתורה אומרת לא תיקום, זה במקום שהיית צריך כאילו לנקום. היא אומרת לא, לא תיקום. לא תיטור, במקום שהיית צריך לכאורה לנטור. אם אחד נותן לך, אתה מבקש ממנו כלי, כן? והאדם הזה לא רוצה לתת לך כלי. יום אחד הוא בא אצלך ואומר לך, תן לי כלי. ואתה צדיק, אתה אומר לו, קח כלי. הוא לא נתן, ואתה נותן. אתה צדיק, לא? אבל אתה אומר לו, תשמע, אתה רואה, אני לא כמוך. התורה אומרת, אסור לך להגיד כזה דבר. מה פתאום אתה שומר את הדבר הזה בלב? תשכח מזה. הוא לא נתן, לא נתן. יש אחד, אומר החפץ חיים זכר צדיק קדוש וברכה, על זה לא תיקום ולא תיטור. יש אחד בא לחברו, אומר לו, תשמע, אני במצב קשה, אני זקוק להלוואה, תן לי הלוואה. אז הוא אומר לו, אין לי. אומר, תמיד שאני בא אליך, אין לך. תמיד אין לך. אומר, מה אני אגיד לך? אין לי. אתה מאמין, תאמין, לא מאמין, אל תאמין. נו, אז הבן אדם הזה אומר, אני אראה לו. פעם אחת יהיה הזדמנות, אני אראה לו. אני לא אשתוק לו על זה. כל פעם אני בא אליו, הוא אומר, אין לי, אני לא אבטר לו, אני אנקום ממנו. הרבה אנשים כשלא מקבלים את מה שרוצים, ככה עולה בליבם, נכון? מה אומר החפץ חיים? למה הדבר דומה? אחד מחפש את שמעון. מחפש את שמעון. אז הוא הולך. איפה שמעון? לא יודעים. בסוף אחד אומר לו, אתה רואה, בחבורה הזאת יש שם אחד שמעון.
הוא ניגש, דופק לאחד בגב, אומר לו, שלום, אתה שמעון? הוא אומר לו, לא, אני לא שמעון. הוא אומר לו, למה אתה לא שמעון? הוא אומר לו, מה אתה רוצה ממני? אני לוי אני. תחפש את שמעון. לא, אני אראה לך. אם אתה לא שמעון, אתה תראה מה אני אעשה לך. אני לא אבטר לך על זה. אתה מבין אחד כזה? מה הוא מתנפל עליו? מה, הוא צריך להיות שמעון? אחד בא ללוות כסף. הקדוש ברוך הוא לא גזר מן השמיים שהוא ילווה לך. הוא לא שמעון. זה שאתה מחפש שילווה לך, זה מישהו אחר. לא הוא. מה אתה מתנפל עליו? יש גזרות מן השמיים. מי ילווה למי, מי לא ילווה, מי ייתן, מי לא ייתן. המאמין יודע שהכל בגזרת השם. לכן אין מקום לא לנקום ולא לתור. אתה לא יכול לחייב את מי שאינו שמעון להיות שמעון. אתה צריך רק להאמין שהכל מאיתו יתברך. תודה רבה. פשטייס. גוט. כן. עשה לי לאחרונה לראות, אז ראיתי את זה בטלוויזיה. הייתה, היה כזה ועידה של, ועידה פלסטינאית שהייתה פה בניו יורק עם, עם שטיפת מוח על כל מה שקורה בארץ וכולי. ולפתע ראיתי, בין היושבים היו חמישה חסידים. ניטורי קרקע כמובן. ובראשם רב שאני מכיר אישית. הוא מלמד ו... הוא לרב בישיבה. ו... לא יודע אם כולם יודעים פה את ההשקפה של נטורי קרתא, אבל הם... הוא אמר שהם עם המוסלמים, עם החיזבאללה ועם האיראנים וכו'. הם בכלל לא מכירים בכל מדינת ישראל. ורציתי לדעת מה דעתו של הרב בקשר ל... איפה כל מה שהיום עושים בארץ ישראל עם ההשקפה שלהם? אולי בכלל אנחנו לא צריכים להיות שם. אולי עד שהמשיח יבוא בכלל צריכים להיות בגלות. ובכן, אני לא יודע מה היה שם בוועידה ולמה הם ישבו שם ומה הם ביטאו בזה, אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. נטורי קרתא, לפי מה שאני יודע, בהשקפה שלהם הם נגד המדינה החילונית, הם לא נגד היהודים ולא נגד ארץ ישראל, כי הם יושבים גם שם. אלא מה? הם נגד המדיניות של הציונות שהקימה את המדינה על מנת לעקור את היהדות. לכן, בכל דבר שהם יכולים להתקומם כנגד המדיניות שנמצאת בארץ, הם עושים את זה. זה שמשתתפים עם השיתוף שם היה שיתוף עם אויבים בעצה אחת או בדעה אחת כדי שיגרם הרג וקטל ביהודים, זה דבר פסול מעיקרו, וזה ברור שזה לא הכוונה. אני מאמין באמונה שלמה שזה לא כוונתם. אבל בכל מקרה צריך לדעת דבר אחד. זה שהם יוצאים כנגד אלה שמנסים לעקור דת, זה חובתו של כל יהודי להתקומם כנגד זה שרוצים לעקור דת, כמו שאם יחליטו פה בארצות הברית. האמריקאים לעקור את הדת היהודית, אם יבואו פה לבית כנסת שערי ציון וירצו לסתום את זה עם בטון, אז הקומיוניטי פה תתקומם כנגד זה, נכון? אם מנסים לעשות אותו דבר בלי בטונים, אבל בדרך מחוקמת על ידי לימודים בבתי ספר נגד תורת ישראל, או זלזול בפרסיה, או דברים מן הסוג הזה, כולנו מתקוממים ולא צריך להיות בשביל זה נטורי קרתא. אני חשבתי בכלל שזה לא קשור לחילונים דתיים. כל המקור שלהם זה מגמרא מכתובות, שאסור בכלל להראות לארץ הקודש. אבל הם יושבים שם. מה? אבל הם יושבים שם. מי יושב? נטורי קרתא. לא, אבל אני אומר ש... זו עוד שאלה. לא, אז אני אסביר לך. מה שהם אומרים שאסור לעלות בחיל, זאת אומרת לעלות בכמות, לעמוד בחומה, לעלות בכמויות לפני שיבוא מלך המשיח, אז אומרים, יש להם מקור על זה שיש שלוש שבועות שהושבעו ישראל שלא לעבור עליהם. אבל כיוון שהציונות לקחה את כולם בתרמית לארץ ישראל, מתוך כוונה באמת לעקור את התורה, כפי שידוע לאלה שלמדו קצת היסטוריה, אז על זה הייתה התקוממות שלא רצו שיקחו את היהודים לשם ויעבירו אותם על דתם, מה שאתה רואה שאכן נעשה בפועל.
אבל למרות כל זאת, הקדוש ברוך הוא בתוך כל הגיא הגדול הזה של ההתבוללות שנמצא בארץ ישראל, הצמיח ישועה על ידי ארגונים שמחזירים בתשובה, על ידי רבנים, על ידי יהודים טובים שרוצים לעשות למען שמו יתברך, ועורר את העם, והיום יש בארץ ישראל 1,000,000 בעלי תשובה. זה לעולם לא היה קורה אם היינו נשארים בגלות, אם לא הייתה לנו מדינה. אני אגיד לך, יכול להיות שנכון שזה לא היה קורה לולא שהייתה מדינה, אבל יכול להיות שכבר היינו עולים כולם לארץ ישראל. כן. ערב טוב, כבוד הרב. אני התלבטתי אם לשאול את השאלה הזאת, חשבתי על זה ככה איזה כמה דקות, אבל בכל זאת החלטתי לשאול, כי איפשהו אני בתור יהודי דתי, זה קצת מפריע לי, ואני מאמין שזה מפריע להרבה אנשים, גם דתיים וגם חילוניים. השאלה שאני שואל זה שהיום יש מצב מאוד בעייתי בארץ, שההגה של המדינה היום נמצא דווקא בצד של הדתיים. ובמפלגה שהיום שיש לה כוח די רציני זה מפלגת ש"ס. המדיניות של הממשלה מובילה אותנו, ואנחנו יודעים את זה, לאסון שאין לו אפילו לתאר את זה במילים. אבל מצד שני אנחנו רואים מפלגה דתית שבראשו עומד הרב עובדיה יוסף, והוא יכול לשנות את המצב הזה, הוא יכול להפיל את הממשלה הזאת, והוא לא מפיל, ואני מסתכל על זה ואני שואל למה, והסיבה זה שהוא מקבל כסף, המפלגה מקבלת 17 מיליון שקל או 70 מיליון שקל, לא, זה לא מעניין אותי המספרים, אבל זה ידוע שהמפלגה מקבלת כסף והיא תומכת היום מבחוץ באהוד ברק, באדם הזה שגורם להרבה יהודים לסבול היום והרבה יהודים נהרגים. עכשיו אני שואל, הרב עובדיה יוסף, זה, אנחנו כולם יודעים, הוא הרב מאוד גדול, למה הוא לא מגיב? למה הוא לא אומר? למה הוא לא נותן דוגמה? אני אגיד לך, להביע את התורה, להגיד מה שהתורה אומרת. את השיקולים של הרב עובדיה ושל מפלגת ש"ס אני לא יכול לתרץ, כי גם לי יש קושיות, אבל בסך הכללי, פוליטיקה זה פוליטיקה. אם זה הולך על פי דעת תורה, ועל פי דעת תורה צרופה, ובלי תלות באחרים, זה היה נראה אחרת. אבל האילוצים כנראה גורמים שהדברים משתנים בהתאם. יש דברים שכלל גדולי ישראל לא מסכימים איתם. חלק, אתה רואה, לא מסכימים להיכנס לממשלה, וחלק כן. מה השיקולים, מה הסיבות, מה הנסיבות, אני לא עומד מאחורי הדברים לדעת בדיוק מה הובטח, מה לא הובטח, מה יתקיים, מה לא יתקיים. ייתכן שהם חושבים שבדרך הזאת הם יצליחו למנוע, ייתכן שלא. ייתכן שאנחנו מבינים שזה לא יעזור, ועדיף שיפול יותר מוקדם מאשר יותר מאוחר. אנחנו לא יודעים את כל המרכיבים בשביל להחליט. אבל בסך הכללי, אתה יכול לשלוח מכתב, הציבור יכול לשלוח מכתבים, להרים טלפונים ולברר. מן הסתם יש פה קשרים בקהילה לאנשים שמקורבים שם בשביל לברר מה קורה, למה קורה. ואם יש השפעה ורוצים להשפיע, אז צריך ללחוץ. אז השאלה שאני אשאל, אם זה ככה, כבוד הרב יש לו השפעה מאוד חזקה בש"ס, כמו שאני ראיתי פה בווידאו, שהרב מאוד מכבד אותו, ואני מאמין שאם כבוד הרב יגיד מה הוא חושב, ואני מאמין, ואני בטוח שאתה דווקא אחד מהאנשים שאומרים שאסור לתמוך בממשלה הזאת, ויגיד לכבוד הרב מה המצב האמיתי, כי יכול להיות שהרבה דברים מסתירים מכבוד הרב. כי זה עניין של כסף, אז לא רוצים להגיד לו את האמת. אז הרב יכול להיות שהוא מחליט דברים שהוא לא יודע. מה אני אסביר לך? קודם כל, אני לא מתעסק בפוליטיקה כלל וכלל, אני עצמי לא בוחר בכלל. אני רוצה רק שתבין דבר אחד. לגביי, השמאל והימין זה אותו דבר. זה עניין של פיקוח נפש, יהודים נהרגים כל יום. כן, אני מסכים. אני מסכים, רק... צריך לקום ולעשות משהו. אני מסכים, אבל אני אסביר לך תכף משהו... זה קשור לפוליטיקה. אסביר לך. כל יום נהרגים יהודים. אסביר לך. ימין ושמאל, רק חול וחול. שני הצדדים האלה זה חולין.
היהודי הזה זועק מקירות ליבו ואומר, אבל כל יום נהרגים יהודים. צודק. אני אגיד לך דבר אחד, יהודי יקר. אתה צועק שאתה רואה יהודי בשעה שהוא מת. אתה מזדעק ומזדעם כשאתה רואה שלושה ילדים קרוטי רגליים. אתה מתעורר רק במצבים כאלה. מיליונים יהודים הולכים לגיהנום, זה לא מפריע לך. החינוך החילוני שמעביר את כולם על דת ישראל ומרחיק אותם מהקדוש ברוך הוא, זה לא מפריע. זה לא ברק, זה לא ביבי, זה לא שמיר, זה לא רבין, זה לא גולדה, זה לא אשכול, זה כולם. איפה אתם לזעוק שעם ישראל מתאדה, נעלם, מתבולל, איננו. בא הקדוש ברוך הוא, זה מה שסברתי בהתחלה. והוא אומר, אני יודע מה כואב לכם. כשאתם רואים את המכות, את הרציחות, אז אתם מתעוררים. כשאתם רואים את ילדי ישראל הולכים לטמיון, מגדלים שערות עם ג'ל, הולכים עם עגילים, שמים בלשון, בקורקבן, כשאתם רואים אותם עם צבעים על הראש, לא כואב לכם שום דבר. כשהם הולכים לקטות, כשהם רוקדים ביערות, כשהם עושים את כל המעשים הגרועים יותר, לא כואב לכם. כשיש יום האהבה בישראל, לא כואב לכם. כשיש יום הגאווה בישראל, של הומואים ולסביות, לא כואב לכם. כשעוברים על כל דת, לא כואב. אבל יהודי אחד נרצח, 5, 10, 20, די. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה מה שאתם מבינים, אם זה מה שיעורר אתכם, אם זה מה שיעורר אתכם, אז בלית ברירה אתם מאלצים אותי לעשות את זה. בלית ברירה. כשאני רוצה לעורר אתכם, תתקרבו אליי, האויבים יפלו תחתיכם, אף אחד לא אוכל למשול בכם, זה אתם לא דואגים, לא מוטרדים, אין שאלות, אין שאלות. אבל כשמגיע מצב כזה, אז כולם שואלים שאלות. אין אפשרות לבטל את הגזירה, תבינו, רק על ידי מה שאמרתי. יתחלפו פשוט האנשים. אם זה לא יהיה הרב עובדיה, זה יהיה מישהו אחר. אם זה לא יהיה זה, בכל הקומפלקס ישתנה, אבל הוא יישאר אותו דבר. זאת אומרת, אם זה גזירה משמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. רבי אלחונון בסרמן, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו, אמר לנו דבר אחד. כשיש שתי גזרות, שתי סוגי גזרות על ישראל, צריך להבחין מה ההבדל ביניהם. יש גזרות בגוף, ויש גזרות בנפש. יש גזרות גשמיות, ויש גזרות רוחניות. כשהגזרה היא גשמית של הרג ורצח ביהודים, זה גזרה שמימית על ידי הקדוש ברוך הוא לעורר אותנו לשוב, כמו בזמן המן. אבל יש גזרה מצד השטן, לא מצד הקדוש ברוך הוא, זו גזרה רוחנית. כמו שהיה בזמן המכבים. כתבו על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. היום יש שתי גזרות. גזרה רוחנית מתמשכת בארץ ישראל מקום המדינה. וכשלא הבנו ולא עשינו מספיק, באה גם גזרה שמימית על הגוף בשביל שנתעורר. אם לא נתעורר ואנחנו חושבים שנחליף את ברק בביבי או את ביבי במישהו אחר, אם אנחנו חושבים שזה ישנה את המצב, אנחנו טועים, כי אנחנו תולים את ההנהגה לא בשמיים אלא בבני אדם, וזה טעות. ההנהגה היא מן השמיים. כן, מי אז לא מבין מה התשובה. הרב עובדיה יש לו כוח היום להגיד, להפיל את כל הממשלה ולהפסיק את זה. כבר חודש ימים נהרגים ונהרגים. יש לו כוח להפיל את, לפני חודשיים הם אמרו ברק הוא פי 100 יותר מנתניהו. ורצו לה,
ויצאו וחזרו ויצאו. בוא, אני אסביר לך. ועכשיו הם תומכים ברשת הביטחון. שמעת, אני אסביר לך. אני רוצה שתבין דבר אחד שתבין. כל הזמן משתנה המצב בישראל. הרי אם לא היו נכנסים עכשיו ש"ס, מה היה קורה? אתה יודע מה היה קורה? היה ממשלת אחדות לשלוש שנים, שלוש שנים עם שרון, זה לא הייתה קייטנה. לך תדע מה היה? ברגע שש"ס נכנסו, הוא לא לקח את שרון. אתה שומע? אז זה הסתכלות מכיוון אחר. אם היה נכנס שרון, והרב עובדיה לא היה נכנס. נו, אז מה אתה חושב? שהמלחמה הייתה מפסיקה? אני מסביר לך. השינוי של האישים שגורמים, לא משנה מי הוא. את הגזרה צריך לבטל בדרך, כמו שאמרנו, רוחנית. למה הרב עובדיה בוחר בזה? צריך לשאול אותו. אני לא המתרץ שלו. צריך לשאול אותו. לי אין השפעה שם. אם הייתה לי השפעה, הייתי עושה מה שיש ביכולתי. יש אנשים שיושבים שם עם חשבונות שונים משלי. החשבונות שלי הם שצריך להחזיר את עם ישראל בתשובה. אם החשבונות שלהם היו כמו שלי, הם היו מחזירים את עם ישראל בתשובה. כן, יש פה יהודי. ערב טוב, ברוכים הבאים. ברוך השם השבוע סיימתי את כל הקלטות ונתקלתי בשאלה בנוגע לכיסוי ראש, הבדל בין פאה למטפחת. אישה ספרדיה שנשואה לאשכנזי, איך היא צריכה להתנהג בנושא הזה? אישה שנשואה לאשכנזי? אישה ספרדיה שנשואה לאשכנזי. אז אני אפנה אותך לאחד הרבנים שייתן לך תשובה, זו תשובה שצריך לתת לך פוסק. אם אתה רוצה, אתה אשכנזי, ואשתך ספרדיה, ואשתך ספרדיה. כן. תשאיר לי את הטלפון, בעזרת השם יתברך, אני אפנה אותך למישהו שתשאל. בסדר? תודה. כן. ערב טוב, כבוד הרב. קודם כל, יש לי שאלה, ראיתי בקלטת שעשית בבנייני האומה, שאמרת שם שתפתחו לי פתח כפתחו של מחט, ותן לכם עולם מלואו. אז כמו הבחור הצעיר שם למטה שאמר שהוא חזר בתשובה לפני כמה חודשים והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא והוא עדיין לא מקבל כלום, אותו דבר גם אצלי. אני חזרתי וחזרתי בשאלה, חזרתי בתשובה, חזרתי בשאלה, אני עדיין מתנדנדת. זה אותו דבר, נותנים... לא, אצלך זה לא בעיה, פשוט הקדוש ברוך הוא מחכה לראות מתי תחליטי סופית. תשמרו שבת, השומרים שבת, ואז לא, תלחיץ בצניעות, ואז לא, תעשי זה ותעשי זה, אבל יש את הפתח של, של המחט. אמא שלי תופרת, אני יודעת לך. שזה קטן. אני אסביר לך דבר אחד. קודם כל, את צריכה להבין. מצווה גוררת מצווה ושכר מצווה זה עוד מצווה. אדם, השכר הכי גדול שיכול לקבל בעולם הזה, זה שנותנים לו הזדמנות לעשות עוד מצווה. אין דבר יותר גדול ממצווה שאדם זוכה לעשות. כיוון שהשכר על מצווה הוא רוחני ונצחי. כל שכר של העולם הזה הוא זמני, קלה ונפסד. אם אדם יעשה מצווה ויקבל על זה עכשיו $1,000, עוד מצווה $10,000, אוניות מלאות כסף, כל מה שיקבל זה דבר שהוא קלה ונפסד. יום אחד הוא ייפטר מן העולם, הכל יישאר כאן, הוא לא לקח כלום. השכר האמיתי שהאדם יכול לזכות, זה שיהיה לו האפשרות לעשות עוד מצוות. עכשיו, לפעמים נדמה לאדם, שאם יהיה לו את התנאים הבאים, א', ב', ג', ד', הוא יוכל לעשות יותר מצוות. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שלפעמים אם יהיה לאדם א', ב', ג', ד', הוא יהיה כמו שכתוב עליו, וישמן ישורון ויבעט. בדיוק הפוך, הוא יקבל, ומזה יהיה הידרדרות. הקדוש ברוך הוא יודע מתי לתת, כמה לתת ולמי לתת, ותאמיני לי שהוא נותן בזמן לכל אחד. כמו אמא, שהיא נותנת לילד לאכול בזמנים ובעיתים הראויים שהילד יאכל. לפעמים הילד רוצה לאכול שלא בזמנו, לפעמים הוא רוצה לאכול מאכל קר,
בחורף, שזה יזיק את בריאותו. האמא לא מתעקשת לא לתת, היא פשוט דואגת לשלום הילד. אנחנו ילדים אצל הקדוש ברוך הוא, והוא אב רחמן, ולא חסר לו כלום לתת, והוא רוצה לתת, אבל הוא יודע גם מתי לתת וכמה לתת. צריך לסמוך עליו ולהמתין, הוא ייתן. עוד שאלה ברשותך. כן. לפני כמה חודשים, חצי שנה, משהו כזה, התקשר אליי רב שמחזיר בתשובה, וניסה לשכנע אותי להגיע לסמינר שלו. לא השתכנעתי, לא הגעתי, הייתי בהרצאה, לא הייתי מרוצה ממנו, ובתום השיחה הוא אמר לי שעוד אני אזיל הרבה דמעות על ההחלטה שלי. ואני רוצה לדעת, רב כזה גדול שבאמת יש לו כוח ובאמת מחזיר הרבה בתשובה, כמה זה יש לו השפעה על הקדוש ברוך הוא? כמה יש לו השפעה על הקדוש ברוך הוא? כשהוא מסיים את השיחה בקטע שהוא אומר לי שאני עוד אזיל הרבה דמעות על החלטה שאני לא מוכנה להגיע לסמינר שלו. בסדר, נו, אז מה את שואלת עכשיו? אז אני שואלת אם באמת חלק מהמצב שלי היום, כאילו שאני לא מרוצה ואני רוצה לחזור לארץ, ויש דברים שעוצרים אותי, זה בגלל מה שאותו רב אמר. לא, זה לא בגלל זה, אל תדאגי. לא, זה לא... זה באמת, זה ככה אני מרגישה לפעמים, שמשהו אמר יש השפעה. תראי, יש הרבה נהגי מוניות שמקללים את אלה שעוקפים אותם. אבל את צריכה להבין שזה לא מה שגורם שיש להם בעיות. אבל שוב, נהג מונית זה לא כמו אותו רב, תסכים איתי. אני מסכים איתך, אבל מי שאומר דברים כאלה הוא כמו נהג מונית. תודה רבה. כן. אפשר לשאול שאלה, כבוד הרב? כן. זו שאלה שלא נוגעת אליי, אבל אישה שלא מרגישה שהיא יכולה לשאול אותך, אני שואלת במקומה, ותקשיב לתשובה אם תהיה לך. הבן שלה נפטר לפני שנה וחצי, והיא מרגישה שהיא צריכה להגיד קדיש עליו כל הזמן. ועברה שנה, והיא עדיין ממשיכה להגיד קדיש, ואומרים לה ש... איזשהו רב אמר לה שהיא צריכה להפסיק להגיד קדיש. השאלה שלה, מה היא יכולה לעשות במצב כזה? ללכת לפי מה שהיא מרגישה ולהמשיך להגיד? קודם כל, אישה שנפטר לה מישהו, או גבר שנפטר לו מישהו, צריך לדעת דבר אחד, שצריך לקבל את גזירת הקדוש ברוך הוא. כמה שהאדם מתמהמה מלקבל תנחומין, פשוט מאוד הוא מצער את הנפש של הנפטר, וזה לא טוב. הגמרא מספרת שהייתה אישה אחת שנפטר לה בן אחד ולא רצתה לקבל תנחומים. באו אצל החכמים ואמרו לה, קבלי תנחומים. והיא לא רצתה. לא עבר זמן, נפטר לה עוד אחד. באו אצל החכמים, ביקשו שתקבל תנחומים, לא רצתה. לא מפסיקה לבכות. אחרי זמן נפטר לה עוד אחד. וכך נפטרו לה שבעה ילדים ולא קיבלה תנחומים עד שנפטרה בעצמה. זאת אומרת, אדם כביכול יותר רחמן מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה האבא של כולנו. אדם שנפטר הולך אצל אביו, אצל האבא הכל יכול. אין יותר טוב לאדם מאשר אבא שבשמיים. עכשיו, אם אדם היה צדיק, או שהוא היה ילד קטן, והוא נפטר, אז הוא הולך גן עדן. ואם הוא לא היה בסדר, אז האדם הזה עובר תהליך של זיכוך בשביל להגיע למקום הטוב. מה שכן יכולים לעשות, זה לעשות מצוות על שמו, לעילוי נשמתו, להשתפר, לחזור בתשובה, לעשות דברים כאלה. דברים כאלה יועילו בהרבה יותר. אבל לחזור על הצער כל פעם וכל פעם ולהתמקד בזה, זה לא לקבל את גזירת השם יתברך, וזה לא טוב. נכון, זה קשה. קשה מאוד אפילו, אבל צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא נותן לנו ילדים, והילדים האלה שאולים לנו. יום אחד הוא יכול לבקש אותם בחזרה. רבי מאיר בעל הנס, שני ילדים נפטרו לו ביום שבת קודש. הוא הולך לבית כנסת, הוא חוזר, אין שני ילדים. אבל אשתו מסתירה ממנו. היא לא מגלה לו עוד מוצאי שבת. במוצאי שבת היא חכמה. איך היא תגיד לו? אז היא אומרת לו, תאמר לי רבי, אם אחד שואל מחברו דבר מה, ובא אחר כך לבקש את הפיקדון שהוא השאיר אצלו, הוא צריך להחזיר או לא צריך להחזיר?
אז הוא אמר לה, כן, צריך להחזיר. אז היא אמרה לו, בא בעל הפיקדון ולקח את פיקדונו. הרימה את השמיכה וראתה לו את שני בניו מתים. הבעיה שאנחנו חיים בצורה שהכל שלי, הכל כוחי ועוצם ידי, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו מקושרים אליו חזק מאוד. בעצם אם היינו יודעים שהכל מאיתו התברך, והכל בהשאלה, והכל זמני, והכל ניתן לנו רק כחלים לעבוד את השם התברך, אז החיים שלנו היו יותר קלים, וגם אם חלילה קורה מקרה כזה, היינו מקבלים את זה בדרך אחרת. חפץ חיים, כשנפטר הבן שלו, צדיק, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד היום אהבתי אותך 50% ואת הבן שלי 50%. עכשיו שלקחת אותו, אני יכול לאהוב אותך 100%. הסתכלות של גדולי ישראל. הרבי מצאנז, כשנפטר הבן שלו, אז מה קרה? כשהודיעו לו את ההודעה, הוא עמד כמו הלום רעם. אחרי דקות ספורות, הוא התאושש והלך רגיל. במשך כל השבעה הוא התנהג רגיל, לא כמו אותו רגע שהוא קיבל את הידיעה. שאלו אותו החסידים לאחר השבעה, מה קרה באותו רגע ומה נשתנה לאחר מכן? אז הוא אמר להם, אני אמשול לכם משל. אחד הולך ברחוב ופתאום הוא מרגיש חבטה עזה על גבו. באותו רגע הוא כועס והוא מסתובב לראות מי זה. ופתאום הוא רואה את אבא שלו. אז הוא אומר, אבא, זה אתה אבא? ככה היה המצב שלי, אומר. כשקיבלתי את הידיעה, הרגשתי את המכה. כשהתבוננתי מי המכה, ראיתי שזה אבא, אז נרגעתי. זאת אומרת, זה לחיות עם הסתכלות והתבוננות. לא כל אחד הכין את עצמו למקרים כאלה, והלוואי ולא נצטרך לעמוד בניסיונות כאלה. אבל צריך לדעת לקבל את גזירת השם ולצדק את הדין, ומה שחייבים עושים, ומה שלא, לא צריך לעשות. כן. כבוד הרב אמר מקודם שלא הולך לבחירות. אני חושב שאם הרב היה הלך לבחירות, יכול להיות שלא היה ממשלה חילוני, ולא החינוך לא היה חילוני, והכל יהיה על תארץ הקודש. וזה פלא לי מאוד איך זה יכול להיות, אם הרב לא הולך, יכול להיות שאנשים האחרים שקרוב לרב גם כן לא הולכים, וזה משפיע, והרב יודע, זה נחוץ מאוד ללכת לבחירות. תראה, אני בוחר, האמת שאני בוחר, אבל אני בוחר בקדוש ברוך הוא ובתורתו. אני אגיד לך, אני לא סיימתי, אני אסביר לך. אם אדם חושב שהמעשים האלה יפתרו את הבעיות, הוא חוזר לשאלות הקודמות. לא המהלכים הטבעיים האלה ישנו. מה שיכול לשנות זה הרצון שלנו באמת להמליך עלינו את מלכו של עולם. כתוב, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אם רואים תפילין של יהודי על הראש, רואים אותו, אז הגויים פוחדים ובורחים ממנו. כך כתוב. וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך אלו תפילין, ויראו ממך. מסופר על פני יהושע, זכר צדיק לברכה, שפעם אחת הוא יצא בבוקר, מעוטף בטלית ומעוטר בתפילין, והוא ראה שהרחובות ריקים. תמה, והנה הוא רואה יהודי רץ, שאל אותו למה הרחובות ריקים הבוקר. אמר לו, כבוד הרב, אריה ברח מגן חיות. שמע את זה הפני יהושע, התחיל לחפש את האריה ברחובות. נתקל באריה, והאריה ראה אותו, הוריד את הטלית מעל ראשו, והאריה ראה אותו, התחיל לברוח. בורח, עד שבריח אותו מהעיר. שאלו אותו, איך זה? אמר להם, הפני יהושע,
האריה הוא מלך החיות, והוא יכול לשלוט על החיות, הוא לא יכול לשלוט על בני אדם. אם האדם הוא יהודי ששומר מצוות כמו שצריך, והוא בצלם אלוקים כמו שצריך, האדם מעל החיות וגם מעל מלך החיות. אבל אם באדם יש צד של בהמיות, כנגד הצד הזה האריה יכול עליו. האריה הבחין שיש פה אדם, מלא אדם, שאין בו צד של בהמיות, הוא ברח ממנו. ומוראיכם וחיתיכם יהיה על כל חיית הארץ. התורה אמרה שכל החיות יפחדו מבני אדם. כיוון שהאדם חטא, אז נענשו בני האדם, במספר חיות יכולות להפחיד את האדם. חלק עוד נשארו שאנחנו מפחידים אותם, אבל החלק האחר לא. אבל אם אתה אדם כמו בני יהושע, או כמו אור החיים הקדוש, הכניסו אותו למקום שהאריה הוא רעב 3 ימים והאריה פחד לגעת בו, או כאלה מקרים שאנחנו יודעים, דניאל בגובה האריות ועוד אחרים, מי שיש לו צלם אלוקים ממש לא יכולים עליו. כתוב אותו דבר על התפילין. אותו דבר, אפילו אריה, אפילו גויים, אפילו מעצמות יפחדו מאיתנו. אז אמרתי עצה, אולי נצא מול הפלסטינים עם תפילין על הראש, והם יברחו. אבל ברור לי שהם לא יברחו. למה הם לא יברחו? כתוב, כששם השם נקרא עליך, זה לא רק להניח את התפילין פה. צריך שהשם יהיה עליך ואתה מתחתיו. אתה יודע שאתה תחת השם יתברך. כשאתה מנסה את הקדוש ברוך הוא מעליך, והוא הקובע עליך, והוא הריבון עליך, ואתה תחתיו באמת, הכל תחתיו, כל מה שהוא אומר אתה עושה, אז וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, אלה יראו ממכה. אם היינו בדרגה כזאת, אז היינו מסודרים. לכן אני חושב, עוד פעם, תקשיב טוב מה שאני אומר לך. כל פעם שיש בחירות, כואב לי הלב. כואב לי הלב. למה כואב לי הלב? אני רואה במשך 2 ימים לפחות בני ישיבות יוצאים מהישיבות, יוצאים מכוללים, יוצאים בני אדם, נוסעים ממקום למקום להכניס את הפתק הקדוש. אלה אומרים ג', אלה אומרים ד', אלה אומרים ה', אלה אומרים ב', כל אחד אומר משהו אחר. 2 ימים רצים, רצים מצווה, ואפילו אומרים לשם ייחוד קודשא בריך הוא לפני שמים את הפתק. ואני תמה, אם היו כל אותם יהודים, 7 ימים, לא 2, מחליטים לא לבחור בין ברק לבין ביבי, לבחור בקדוש ברוך הוא, היינו נגאלים. שבוע ימים, רק שיחלקו קלטות, וידאו, סידי, הרצאות, כל מה שרק אפשר, ודאי שהיינו נגאלים. אפילו אם לא היינו מצליחים להשפיע מיידית, הרצון של כלל הציבור הדתי בישראל, אם הרצון של כלל הציבור היה, לא בשביל שלי יהיה מפלגה עם עוד מנדט, ולך פחות מנדט, אלא שכולנו נהיה אגודה אחת תחת שלטון אחד, שלטון של בורא עולם. ככה היינו נגענו. כבוד הרב מבין שלא עושים כמו שהרב רוצה, אז מינימום הולכים לבחירות, קודם כל עם כל הרבנים וראש הישיבות אומרים, is yes lav lois asur im kol arabnim avrim shtrikhim lelech lebchirot is yes chiev gadol im avinim o lo mavinim
אז למה על פי ההלכה צריכים ללכת לשביל להפלוס אסור? אז למה, כבוד הרב, זה רק היחיד אני שומע שלא הולכים לבחירות? זה פלא לי מאוד. אז קודם כל אתה צריך לדעת שהלות אסור יש פעמיים. יש רבנים שמצדדים בבחירות, ויש רבנים שאינם מצדדים בבחירות. יש ספרדים שמצדדים וספרדים שאינם מצדדים. הרב בן ציון אבא שאול לא בחר מעולם. הרב צדקה לא בחר מעולם. ויש אשכנזים גם כן שלא בוחרים. ויש גם ליטאים שלא בוחרים אף על פי שיש להם רבנים. ויש גם חסידים. ויש. זה לא שיטה ברורה, אבל מי שהולך על פי ריבותיו, נכון, יש לו תלות אסור על פי ריבותיו. אני שלא גדלתי בישיבות, ואין לי רב מובהק שלמדתי ממנו, החלטתי עוד בתחילת דרכי שאני לא בוחר, מהרבה סיבות שאני לא אמנה אותם כאן, ומן השמיים כנראה נתנו לי עזרה שלא אבחר, שאם היום הייתי איש פוליטי ששייך לאחד מן המחנות, לא הייתי מצליח לעשות עשירית ממה שאני עושה. כן, פה. יש לי עוד שאלה אחת עליך. הלכנו, רואים טלוויזיה כל היום במזרח התיכון, ואנחנו רואים שכל המנהיגים של עדות ערב וכל המדינות שעוינות לנו, הם כל כך מאמינים בדת שלהם. וכל המלחמה שלהם הרי הוא המלחמה נגד הציונות. אז אולי גם אנחנו צריכים איזשהו מנהיג שיסביר לכל העם שגם המלחמה שלנו היא הציונות, מהו הכוח שלנו. במקום שאנשים יגידו מהו צד שמאל ומהו צד ימין, הרי כולנו יודעים את התורה, חלק מתכחשים, זה נכון, אבל כולנו יודעים את התורה. חלק יודעים מה זה ליכוד, מצביעים בליכוד, חלק יודעים מה זה מערך, מצביעים במערך. אבל למה שלא יקום מנהיג אחד שיסביר להם שזה לא זה וזה לא זה, והמדינה אכן בנויה על הדת וההלכה וקדוש ברוך הוא שבורא עולם, ואז אולי כולנו נתחזק. טוב, אני לא מנהיג, אבל אני עושה את מה שאתה אומר. כן, למעלה. ערב טוב. הייתי רוצה לשאול, מהי דעתך על רבנים שמנסים לשפוך לקהל ידע על היהדות דרך הקבלה, ולא להתחיל מהדרך הנכונה שזה מהפשט וכן הלאה? את מדברת כמו פרופסור או דוקטור ברג. אכן. ובכן, זה איסור גמור בין לגברים, בין לנשים, והוא בכלל לא אמון על התורה ועל מצוותיה. צריכים לדעת מי זה דוקטור ברג, מי היה דוקטור ברג קודם שבא ללוס אנג'לס. ילמדנו רבנו. היה לו משפחה עם הרבה ילדים, חסידים, דתיים, והוא ברח, עזב אותם, הוא בא ללוס אנג'לס, ויש לו אישה גויה. היה לי חבר בישיבה, הבן שלו. יש לו ילדים דתיים. הוא דתי. הוא גר בניו יורק. יש הרבה ילדים שלו שהחליפו את השם שלהם מגרוברגר, זה היה השם שלו, גרוברגר, לא ברג, גרוברגר, ועכשיו השם שלו ברנדווין. שלום. בכל אופן, כל העסק שלו, כפי שנכתב בעיתונים בארץ ובעולם, זה הכל ביזנס של מכירת הספרים של הזוהר. והרב עובדיה יוסף, הרב כדורי, הבד"ץ של העדה החרדית האשכנזי בירושלים, ועוד רבנים כתבו מכתבים שלא רק אסור ללמוד, אסור להחזיק את הספרים שלו בבית וחייבים לשרוף אותם. לא לגנוז, לשרוף. כל הספרים שיצאו תחת כל יהודה כמדומני הישיבה, שהוא השתמש בשמם, כך אומרים, שהוא השתמש בשמם שלא כדין,
אבל בכל מקרה אסור להחזיקם בבית. וכל שכן, ועל אחת כמה וכמה, ללמוד בקבוצות שהוא מלמד, כידוע הוא מלמד גם גויים וגויות. קבלה בתערובת אנשים ונשים, כשבאים בפריצות, ויושבים ולומדים, ואפילו אחת מהמפורסמות, שלא אזכיר את שמה במקום זה, גם כן מתגאים שהיא למדה אצלו. כל הכבוד. כן, אסור באיסור מוחלט, כן. יש לי שאלה נוספת. ישנם שמות בשפה העברית שלא אמורים להיקרא בעצם לילדים שלנו, כמו למשל עומרי. למה המוהלים והרבנים שמקדשים את התינוק שהוא רק בן 8 ימים נותנים את השם? כן, אני לא אחראי שוב פעם על המוהלים, אבל ההורים קודם כל צריכים לדעת שבשמות של רשעים שהיו אין קוראים את שם הבנים, כיוון שזה משפיע על הילד ועל אישיותו, ויש מקום לשנות את השם, כמובן צריך להתייעץ עם תלמיד חכם. כנראה שמהניסיון של חלק מהמוהלים, אם יגידו לו לא לקרוא עומרי, הוא יגיד לו, תשמע, אני הזמנתי אותך לחתוך, לא להגיד לי איך לקרוא לילד. אבל צריך לדעת דבר אחד, האחריות היא על כל אחד ואחד, מהשאלות האלה לא נפתור את הבעיות, צריך פשוט מאוד לשנות ולהשתנות. כן. פשוט הרב, אני רוצה לדעת, אני רואה פה בארצות הברית וגם בארץ, שיש הרבה בעיות עם שלום בין קבוצה לקבוצה. בין החילונים והחרדים, ומה התועלת אם כל החילונים יהיו חרדים ועוד יש שנאה, אז אלו ישנאו מי שנשאר, ומה אנחנו הדתיים יכולים לעשות בשביל השלום בין כל היהודים שבכל הקבוצות שיש? תראה, אנחנו משתדלים מאוד מאוד לעשות קירוב, לקרב את הרחוקים. עכשיו אנחנו יודעים שרוב הציבור בארץ פשוט טועה בגלל שטעו אותו. הוא גדל ככה. גם אני גדלתי בבית ספר חילוני. והטעו אותי. אמרו לי שההורים שלי באו מתימן, הם פרימיטיביים, הם באו מארץ נחשלת, לא היו מתקדמים, לא אוניברסיטאות, לא כך. זלזלו בנו. העבירו אותנו על הדת באופן שיטתי. וככה לאט לאט גדל דור אשר לא ידע את יוסף, לא מכירים את התורה, לא מכירים כלום, תינוקות שנשבו. עכשיו, יש חלק קטן מהם שגודל בחממה של שנאה, אלה שהם השמאל הקיצוני, כמו יוסי שריד וטומי לפיד, הם מגדלים נוער על בסיס של שנאה, הם מצהירים שנאה, הם מדברים שנאה. עכשיו, ילדים האלה גודלים ואומרים להם שחרדים, הם פרזיטים, הם חיים על חשבון המדינה, הם סחטנים, הם הכל. הנוער הזה מנותק לגמרי והוא שונא מתוך הרגל לשנוע, כאילו זה מצווה. שאר הציבור שלא שייך אליהם, ובפרט הספרדי, שהם גדלו על ברכי האמונה ויש להם עוד סבא שהוא שומר תורה ומצוות, אבא ששומר חפיף, לפחות יש להם אמונה. האמונה זה הנקודה שאיתה אפשר להתחבר מהר. ואז כשאתה בא עם הוכחות, מסביר, יש לו את הרגש מבית אבא, ואתה יכול להעביר אותו לצד שלך, להיות שומר תורה ומצוות. החלק הקשה זה החלק שאינו שום ערכים, שום ידיעה, ההורים שלו מנוכרים, לא יודעים כלום ושונאים. זה החלק הקשה. איתו אנחנו מנסים להתמודד, זה החלק הכי קשה. זה החלק שבעצם מפריע לנו לעשות את העבודה, לקרב את הגאולה. זה החלק שנלחם בגאולה. מה שאנחנו משתדלים לעשות, זה ללכת להרצאות, לכנס את הציבור הזה, לדבר על ליבו, לתת לו הוכחות, להסביר לו שזה לא פרימיטיביות, זה בדיוק הפוך. זה הנאורות האמיתית, זה הדרך הנכונה, זה האור האמיתי, לאט לאט. יש כאלה שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם, הם לא יבואו לארצות. למה? כי רבנים, מה רב יכול להגיד לי?
אז אנחנו שולחים להם קלטות, מחלקים ברחובות. במשך 5 שנים האחרונות חילקנו 10 מיליון קלטות ברחובות בחינם. וזה עושה מהפכה בארץ. ואם אתה רואה בן אדם שכל יום יוצאים נגדו בכל העיתונים, אתה מבין שהוא עובד טוב. כל יום יוצאים נגדי העיתונים עם האשמות, עם גינויים, עם כל מה שרק... למה? כי אני ממלא את הפונקציה של משרד החינוך. מה פתאום הוא החליט להיות שר החינוך? הבנת? זה הדרך, אין דרך אחרת. אי אפשר לעשות שלום. יש קבוצה בארץ שקוראים להם צו פיוס. הם החליטו לעשות פיוס, עשו מודעות בכל השכונות, בכל הרחובות, בכל הערים. צו פיוס, רואים אחד עם כיפה ואחד חילוני מחייכים, בתמונה כן, אבל במציאות לא. והשקיעו מיליונים שקלים בשביל לעשות צו פיוס, וכאילו שום דבר לא יוצא. תבין, ברגע שיוצא השד מהבקבוק, נזכרים בכל. אתה מבין, הפער העדתי, האפליה, כל הדברים האלה, אפילו אם אתה מחבא אותם, זה עד שמתפוצץ עוד פעם. אבל אם יהיה שינוי מהותי, כן? והשינוי יהיה על פי תורה, ואנשים יכירו את הבורא יתברך ואת מצוותיו, זה המכנה המשותף היחיד הטבעי שיכולים להתחבר אליו. כל דבר אחר ומלאכותי לא יכול להחזיק מעמד. הדתיים לא שונאים את החילונים, שונאים אולי את העבירות שלהם, אבל לא אותם. כן, זה הסיפורים של השמאל. הם מספרים שהדתיים מכינים אבנים מערב שבת לזרוק על החילונים. אבל זה, קוראים לזה ביידיש חרטה ברטה. זה בסיפורים, אבל במציאות זה לא ככה. נכון שהיה פעם, לפני כמה שנים, שהיו כמה נערים בירושלים שזרקו אבנים, נכון. כשנכנסו לשכונה שלהם, אתה מבין? נכנסו בשבת דרך השכונות שלהם שאסור היה להיכנס בשבת. אז הם זרקו כמה אבנים, וגם הרבנים שלהם אמרו להם שאסור ושלא יזרקו, וזה חילול השם. אבל אתה לא יכול להשתלט על כל הציבור, לפעמים יש כאלה שזורקים. אבל אם זה החטא הגדול של החרדים, זה אפס אפסים נגד הפצצה הארטילרית כל יום ברדיו, בעיתונות ובטלוויזיה. זה הרבה יותר גרוע מהבנים. זה שטיפת מוח בלי הפסקה. כן, הנה שם הוא מתאמץ, כבר כואבת לו היה. תודה רבה, יש לי שאלה אחרת. כן. אני לא מבין את ההבדל הזה בין אשכנזים לספרדים. תורה אחת ניתנה לעם ישראל. למה זה מותר לו וזה אסור לו? למה זאת עם כיסוי ראש וזאת עם פאה? מה, זה לא אותו דבר? אני לא מבין. למה אחד אוכל ג'חנון והשני צ'ונד? למה? למה? למה לאישה הספרדיה מותר לשים כיסוי ראש ולאשכנזיה רק פאה? למה היו 12 שבטים? מספיק שבט אחד. זה לא תשובה, אני מבקש תשובה. הנה אני עונה לך. יש שוני בעם ישראל, גם השבטים, כל אחד היה לו תפקיד אחר בעבודת השם. כולם שמרו את המצוות, כולם היה להם עבודה שונה בעבודת השם. תקשיב, סבלנות. עכשיו, אתה צריך להבין, כשהם הקריבו קורבנות, כתוב שהנשיאים הקריבו את הקורבנות, כל פרשה חוזרת על עצמה בדיוק. למה חוזרים כל הפרשה אותו דבר, אותו דבר, אותו... תגיד פעם אחת. כי כל אחד כשהקריב את הקורבן, נכון, הקריבו אותו קורבן. אבל מה? הכוונה של עבודה בקורבן של כל שבט שונה לחלוטין. עכשיו, למה יש שוני בין אשכנזים וספרדים? ותימנים גם, יש גם תימנים. זה גם שונה. למה יש שוני? השוני הזה הוא נובע מכך. שהתורה הזאת הקדושה, נכון, היא אחת, לא תשתנה. המצוות אצל כל העדות האלה הם אותם מצוות. השוני הוא במנהגים של המקומות, או
בדינים שנשתנו על פי בתי דין בקהילות שהיו. עד חתימת הגמרא אין מה לשנות מכל הפסקים, אבל היו פסקים שאחר כך נשתנו במשך הדורות בגלל המקומות ובתי דין שפסקו. כך אומר הרמב״ם בהקדמה שלו למשנה תורה. ואז רשות של כל בית דין לפסוק ולנהוג במנהג המקום שהם נהגו. וזה המנהג, זה הדין המחייב את הקהילה יושבת כאן. ויש על זה פרק של מי שנהגו. אתה צריך ללמוד את הנושא, אבל אתה צריך להבין דבר אחד, שכל קהילה כשהולכת על פי הפוסקים שלה, זה מה שהיא צריכה לעשות. במקום שמתנגשים שני מנהגים כמו אשכנזי וספרדיה או הפוך כמו שהוא אמר, צריך לשאול פוסק, גם בזה יש הלכה, וצריך לשאול פוסק בשביל לדעת כיצד להתנהג. אין זה מראה שהתורה שונה. הפוך, התורה הזאת היא אחת, ויש בה גם מנהגים שונים. כן. כבוד הרב, אנחנו יודעים שערבים הם אשמים, לא בגלל שהם הורגים יהודים, אלא בגלל שהם מתכוונים להרוג יהודים. הרב מסכים. לא שמעתי בדיוק. אני אמרתי, אנחנו יודעים שערבים הם לא אשמים שהם הורגים יהודים, אבל הם אשמים בגלל שהם מתכוונים להרוג יהודים. עכשיו, מה פירוש שהם מתכוונים, הם אשמים, כשהם הורגים לא אשמים? לא, זאת אומרת, אנחנו יודעים, אם ערבי הורג יהודי, זה בעצם השם שהורג אותי יהודי. למה הם אשמים? לא, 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 הם אשמים בכל מקרה. כן, הם אשמים בגלל שהם מתכוונים להרוג יהודים. לא, לא, הם גם אשמים בזה שהם הורגים יהודים. כן, בגלל שהם הורגים יהודים, אם ערבי לא הורג יהודים. אם ערבי מתכוון... אם ערבי לא הורג יהודים. הוא מתכוון להרוג יהודי, הוא בדיוק קשה כמו שרי שהורג יהודי. לא, לא בדיוק. למה לא? למה לא? אני אגיד לך למה לא. יש ערבי אחד שהתכוון להרוג יהודי. נכון. יש לידו ערבי אחד שהרג יהודי. נו. בשמיים שניהם אותו דבר? לפי דעתי כן. או, לפי דעתך? כן. שני משלמים ושני יתקנו את הדין. אבל לפי התורה לא. האלמוני יכול להרוג את פלוני נגד רצון השם? לא הבנת. הקדוש ברוך הוא נכון, יכול לא למנוע, יכול לא למנוע ויכול למנוע מהגוי. נכון שהיהודי שמת בסוף על ידי גוי, זה לא רצון השם. השם לא רוצה שיהודי ימות, הוא לא רוצה שגוי יהרוג יהודי. רק מה? המצב של היהודי גרם שהוא חייב מיתה ומתגלגלת חובה על ידי חייב. רגע. הרבה שלוחים למקום. נכון. השם לא צריך ערבים כדי להרוג יהודים. הרב מסכים עם זה או לא? זה כן, שהקדוש ברוך הוא גם עם נחשים ועקרבים יכול. נכון. אז השם לא צריך ערבים כדי להרוג יהודים. נכון. עכשיו, בוא נגיד שלב עוד אחד. כל ערבים מתים מחר. כולם. כן. האם זה יפתור את הבעיות שלנו? האם לא, יהודי לא. אחד פחות ייפגע, פחות ימות? לא. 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 הרב מסכים. בטח. אז זה לא ערבים שהורגים יהודים. כי כולם יתים, אז השם לא צריך אותם. אנחנו מסכימים על זה. זה לא, לא הכל, אתה מערבב. רגע, רגע. ערבים, אם כל ערבים מתים מחר, הם יהיו פחות... זה אני מסכים. הרב מסכים. לא הבנת. אפילו אם יהיה רק יהודים בעולם... נכון. מי שצריך למות, ימות. נכון. נכון. ופחות ולא יותר לא משפיעים על ידי ערבים. אתה מדבר מהר. ערבים לא משפיעים... אני בדרך כלל מבין אנשים בעברית. אותך אני לא מבין בכלל. בסדר. לאט. ערבים... ערבים מתו, נגמר. מתים. מתו, נשארו. כל היהודים שימותו, ימותו עם ערבים ולי ערבים. אני אקדם עם הרב עוד שלב. האם צריכים את צהל כמו שזה עכשיו, או לא צריכים כמו שזה עכשיו? אני לא... אם יש ברירה בין שתי האפשרויות האלה, צהל כמו שזה עכשיו, או לבטל את כל צהל, מה הרב בוחר? מה זה צהל כמו של עכשיו? אני רוצה להבין. צבא הגנה לישראל כמו שזה עכשיו, האם צריכים לבטל או צריכים להשאיר כמו שזה עכשיו? תשמע, לבטל, אני לא יכול להגיד לך שצריך לבטל. אם צהל יכול להגן על עם ישראל יותר בזה שהוא צהל או שהוא פחות צהל, זה אני יכול להגיד לך שצהל לא מעלה ולא מוריד בהגנה
אם הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, זה אני יכול להגיד לך. צהל לא משנה את המצב של הגזירה. צהל לא יכול למנוע גזירות. צהל לא יכול לשפר את מצבנו. להגיד לך שאנחנו יכולים לחיות בלי צבא היום, זה אחריות גדולה. אני לא יכול להגיד לך, צריך לשאול תלמיד חכם גדול, אבל אני לא חושב שהתשובה קלה כמו שאתה חושב. כן. כן. יש לי להגיב על מה שהבחור בחולצה הסגולה אמר, הוא צודק. אני הייתי שוטרת בארץ, שוטרת אזרחית, ואני קיבלתי אבנים מדתיים כי אני הייתי במשמרת בשבת בבר אילן. זה לא מצדיק ילד בן 12 שיעמוד על הר ויזרוק על שוטרים שמגינים גם עליו ביום חול אבנים. קודם כל... זה לא מצדיק שדתי יעבור, יראה בחורה שלובשת חשוף, אוקיי, זה לא, זה, שמעתי, זה לא מה שאתה חושב, וירביץ לה או ינסה לתקור שמעתי, אותה. שמעתי, אני גם לא מסכים, וגם הרבנים שלהם לא הסכימו, אמרתי מפורש, ואני שמח שאמרת שהוא היה בן 12, כי זה מצדיק את מה שאמרתי, שילדים זורקים אבנים, ועכשיו אתה תגידי שהיה גם אחד זקן, לא? לא, לא, זה אבא שלהם ששואל... אה, אבא שלהם! כן, כי ההורים שלהם יודעים, לא, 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 ההורים שלהם יודעים שלפי החוק אי אפשר לעצור ילד בן 9 עד גיל 12. אי אפשר לעצור ילד בגילאים כאלה צעירים, אז הם שולחים את הילדים בשביל שהם יישארו בבית, אופה, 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 אז זה מצדיק? רגע, זה כבר רוח הקודש. אם את כבר יודעת מה לימדו אותו אחרי מוסף, מה לעשות, זה כבר לא תלוי במשטרה. המשטרה עוצרת רק את מי שזרק. אבל המשטרה לא יכולה לעצור את האבא אם הוא לימד אותו כן לזרוק או לא. בגלל זה הם מלמדים את הילדים שלהם לזרוק אבנים. את אומרת ככה, אבל זה לא אומר שזה נכון. אבל נגיד שהאבא שלח את הילד. אז האבא לא בסדר. אבל משטרת ישראל בסדר כשהיא מפצחת גולגולות עם אלות ליהודים. אוקיי, אבל אני גם לא מצדיקה ותסכים איתי. אבל ראית כזה דבר, נכון? חס וחלילה, לא. ראית עם הלוט, אני נכון? אני ראיתי, את אני... את במשטרה היית? אני ראיתי... משטרת ישראל? משטרת ישראל. עם הלוט? לא עם הלוט. על החרדים חבית לא חבית? לא עם הלוט, אני ראיתי... ראית או לא ראית? כבוד הרב, כבוד הרב. רגע, כבוד הרב, אני ראיתי את הקצין שלי מקבל אבן בעין. אני ראיתי את עצמי עם צלקת בראש מאבן. לא שהייתי שוטרת, שהייתי יותר צעירה. אבל יש לי צלקת מאבן של ילד דתי שזרק עליי אבן בשבת. אני אגיד לך כנראה... למה? בגלל שאני חילונית, זה מצדיק. זה מה שהקדוש ברוך הוא שולח את היהודים, אנחנו יהודים, כולנו בשום יהודים. בשום אופן לא. דתי חילוני, אנחנו יהודים, אנחנו מסכים. צריכים ללמוד לחיות אחד עם השני ולא אוהב אחד את השני. וואי וואי וואי, אוטוסטרדה, רגע. זה מאוד פוגע. גמרנו, די, בטח זה פוגע, זה פוגע באף. עכשיו, תביני דבר אחד, זה אסור בתכלית האיסור, בין בשבת, בין ביום חול. לפגוע ביהודי זה אסור,
בין שוטר, בין ילד. נקודה. אז אין על מה להתווכח. עצרת ילד? לא, לא יכלתי, הוא צעיר מדי. אבל אם הייתי יכולה, אני מאוד מצטערת להגיד, אבל אם הייתי יכולה, הייתי גם חוזרת עליו עם עלה. הייתי חוזרת, כי אם אני צריכה לקבל אבן מילד בן 12, למה שאני לא אוכל להגיב באותו צורה? אני במקומך לא הייתי מסתפק בעלה, הייתי תולה אותו בכיכר העיר. חס וחלילה, חס ושלום. חס וחלילה, לתלות לו חבית כאב? לא, אני לא יהרוג אותו, אבל סליחה, צריך גם ללכת לילדים האלה ולהסביר להם, וגם להורים שלהם, להתחיל מההורים שלהם. מסכים. כמו שאימא שלי חינכה אותי, לא לזרוק לבנים, לא על ערבים ולא על היית פעם בכדורגל? לא בשבת. לא היית בשבת? בכדורגל מרביצים אחד לשני. למה? בגלל שהוא הבקיע גול. שמה איפה החינוך? מאיפה בא? זה לא אותו דבר. You don't have a question? תודה רבה. כן. עוד אחת שם, כן. אני לא רוצה לשאול אני לעצמי, יש פה אישה שלא יודעת לדבר. כן. היא לא יודעת לדבר עברית, היא שואלת, יש לה ספר תורה ישן, שהיא מחזיקה אותו אצלה, אני לא יודעת איפה בדיוק. והרב שהיא שאלה אותו, היא אמר לה לקבור אותו תחת הבית שהיא רוצה לבנות. היא שואלת האם מותר לעשות את זה או אסור. אני לא... ספר תורה הוא פסול, אבל הוא ישן מאוד. ספר תורה פסול? פסול, צריך... הוא ישן. שמעתי. ספר תורה פסול צריך גניזה. צריך למסור אותו לרב של בית כנסת והוא יודע מה לעשות. לא לקבור באופן עצמי ולא במקומות שאומרים, צריך לבדוק רק דרך רב פוסק בבית כנסת שיראה איפה שמים. יש מקומות מכובדים שגונזים אותם ביחד עם הרבה כתבי קודש. תודה. אוקיי? כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. קראו לי מיכאי בוזגלו. אני היה לי השתלת כבד לפני 18 שנה, ואני ראיתי את המוות שלי אולי איזה 8-9 פעמים. אני יכול לקבל תשובה לזה, למה? מה פירוש? אתה הלכת, גססת וחזרת לחיים? הלכתי לבית חולים in on and off. אולי... מאיזה גיל זה התחיל? מגיל 43 days, 3-4 days. זה הרבה מספרים, כן. תשמע, יהודי יקר, אדם שבא לעולם עם מום, אדם שחלילה נפגע או נפטר עד גיל 13, כל זה שייך לגלגול קודם שלו. אם באת לעולם וכבר אחרי 3-4 ימים היה לך בעיות בכבד ואתה אומר שהיית בסכנת נפשות, אתה באת לתקן דברים מגלגול קודם. הנשמה שלך הייתה בגוף אחר, יצאת מן העולם, הגעת לעולם העליון והחליטו שאתה תחזור עוד פעם לעולם הזה, נכנסת בגוף הזה שאתה נמצא בו, וכבר מן ההתחלה היו לך בעיות. על עכשיו ודאי שלא היית חיה, בגיל 3-4 ימים אתה פטור מכל המצוות. אי אפשר להעניש אדם על דבר שלא מגיע לו. אז איך בכל אופן קורה דבר כזה? זה בשביל גלגול קודם, אתה צריך לדעת. מן השמיים נתנו לך את החיים עוד פעם בשביל לתקן את עצמך. אתה צריך להשלים כמה דברים שחיסרת בגלגול קודם. אתה צריך להשתדל מאוד מאוד להיות שומר תורה ומצוות 100%. האחרים חושבים שהם בריאים, שהם נולדו בריאים וממשיכים להיות בריאים. וגם אנחנו מגולגלים, כולנו מגולגלים, אין בדורות האלה נשמות שלא מגולגלות, כולנו צריכים לתקן, ונותנים לנו פרק זמן. לך פשוט נתנו יותר איתות שתדע שאתה צריך לתקן. אחר הולך באשליה שהוא לא צריך לתקן, שהוא מתוקן, הוא יכול לתקן אחרים רק. אבל הצעתי לך, שמור תורה ומצוות כפי שצריך על פי התורה, ובעזרת השם, תאריך ימים עד זקנה ושיבה. תודה רבה. כן. למעלה, כן.
כבוד הרב, רציתי להגיד משהו על מה ששוטרת אמרה. שמעתי סיפור ברדיו שאחד חילוני גם מאוד כעס על זה שילדים זורקים אבנים. אז הוא ביקש מאח שלו דתי שגר בשכונה בירושלים, והוא אמר, כן, אצלי גם זורקים אבנים. אז הוא אמר, אני רוצה להיות אצלך שבת אחת ולראות מה שעושים. הוא מאוד כעס על זה. אז הוא הזמין אותו שבת אחת, אז הוא הולך עליו הביתה לשבת, ושם בדיוק כשהתחילו לזרוק אבנים, אח שלו אמר לו, תצא, תצא החוצה, תראה מה קורה. אנשים זורקים אבנים. אז באמת הוא כעס מאוד, הוא הולך ורוצה להרביץ לבן אדם, הוא רואה צלם, מצלם את אותו קטע, בשביל העיתון. אז הוא בא למשוך לזקן של הבן אדם, והוא משך, וזה לא היה זקן אמיתי אפילו. זה היה בשביל העיתון. העיתון צילם אותו. מה הקשר שהם מחפשים את זה פשוט? גם אם אפשר לחפש, אפשר לחפש אצל החילונים הרבה דברים גם. אוקיי, אוקיי. אנחנו מכירים חלק מן הדברים האלה, נכון? יש כאלה שבאים מהשמאל, ממרץ, וזורקים טיטולים בשביל שהצלמים יצלמו, ידוע לנו מקרים כאלה, ויש כאלה שבאמת זורקים. זה בסדר, הם מסתדרים. אחד זורק על השני והצלמים עושים את הסקופ. אבל בכל מקרה, מי שזורק, אסור לזרוק, אסור לפגוע ביהודי, נקודה. כן, עוד שאלה. איך כן פרגן יידיש השאלה? זה שפה מחוץ לתחום. אני גם יהודי. גם אני יהודי. איך כן אבל נשרד נגיד אין לושן קוידיש. אף אינגליש? או באינגליש, או בעברית, או בתימנית. לבן אדם הזה יש איגון שקוראים לזה יד עזר, אוי זה דלם בדיצ'ר. היו מאוד צריכים שם שמישהו יבוא לדבר שם עם ילדים, לעשות אותם יהודים, לעזור להם, להסביר להם. אולי כבוד הרב יש לו מישהו שיכול לבוא לעזור לו. יש לו כל שנה, זה בלתי מפלגתי, זה לא צריכים מפלגה בשביל זה, שיעזרו לו, לעשות מהם יהודים, שמאוד רוצים, אני הייתי השנה... מה זה לעשות מהם יהודים? הם יהודים? הם יהודים, אבל הם מי שילמוד איתם, הם מי שיסביר להם. הבנתי. מה הם רוסים? הם רוסים יהודים שאמא שלהם בטוח יהודיה. יש לי עצה פשוטה. לוקחים קלטות וידאו, עושים תרגום ברוסית ונותנים להם לראות. זה עושה מהפכה בכל מקום, ותרגמנו כבר עד היום בארבע שפות, אנגלית, צרפתית, איטלקית וספרדית. אם רוצים, יתרגמו גם לרוסית, ויתנו להם כל השאלות היסודיות באמונה, במצוות, בתורה, יש שם בחומר הזה, רק לתרגם לרוסית ולתת להם. אבל צריכים לשלוח אותם לישיבה ולבית ספר, ללמוד איתם. שמה במקום, לא שיבואו למה. הבנתי, אז צריך ציבור דובר רוסית גם שידריך אותם. כן, כן, כן. טוב, אני תימני, מה אני אעשה? זה אותו תוהל בשביל שנינו. אבל טוב, אפשר לארגן, אבל יש ארגון שאומרים, קוראים לו שובו, לא? יש ארגון שקוראים לו שובו? הם בארץ, אבל לא, זה יוצא מפה. הבנתי. טוב, אני לא יודע תשובה על המקום, צריך להכיר פה את הנושא. אבל תצלצלו לשופר אוף אמריקה, בעזרת השם יתברך, תיצרו קשר שם עם המנהל שלנו, ואז בעזרת השם יתברך נראה מה לעשות. שכואל, תודה. תודה. כן, שאלה, כן. ידוע היטב שכתוב שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. אנחנו יודעים הסיפור מאיוב, כתוב איוב היה צדיק, אחר כך היו ניסיונות, הרבה ניסיונות, כתוב כל הסיפור עד שקרה איתו מה שקרה, אם יש לו חלק לעולם הבא או לא, זה לא למדתי, אבל השאלה זאת, אדם לפעמים מתעורר לו החשק והרגש, הוא רוצה לעשות תשובה, הוא רוצה להתקרב, הוא רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא.
ונופלים עליו כאלו ניסיונות, מצבים, אחת, שתיים, שלוש, הוא רוצה לקרב, ומעורר בעצמו על הקושיה, למה באים לפעמים כאלו דברים שממש זה לא נותן לי, זה לא נותן לי, לא נותן לי לקרב ל... איך מבינים הסיפור מאיוב, שהוא היה צדיק ואחר כך קרה איתו, ואיך אדם צריך להבין את זה, איך מבינים את זה? קודם כל העולם מלא ניסיונות, וניסיונות באים על האדם בשביל להרים אותו מדרגה. כל ניסיון שאדם עומד הוא עולה מדרגה. אז לכן מתרבים הניסיונות כדי לעלות את האדם. זה דבר אחד. אצל איוב, מה שהיה איתו זה לא היה על מצבו בעולם הזה, אלא על הגלגול הקודם שלו. איוב היה גלגול של תרח, תרח אבי אברהם. הוא היה מוכר עבודה זרה, והוא חזר בתשובה בסוף תרח, אבל בגלל שהוא החטיא את הרבים כל כך הרבה, התשובה שלו לא הייתה מספיקה, הוא היה צריך להתגלגל שוב פעם, והוא בא באיוב. ואז הוא השלים את התיקון שלו. כך מביא הארי הקדוש. בכל אופן, ניסיונות לכל אחד יש. בין קטנים, בין גדולים, בין רבים, בין מועטים. ואדם בלי ניסיונות אין לו מה לחפש פה כבר. אז לכן צריך לדעת, כל ניסיון שעוברים זה עוד דרגה. עוד ניסיון, עוד דרגה. ואם הקדוש ברוך הוא בחר שזה יהיה דרך העבודה שאתה צריך לעבור, אתה צריך לשמוח. כי סימן שהקדוש ברוך הוא מאמין שאתה יכול לעמוד בניסיון. כי הקדוש ברוך הוא לא נותן ניסיונות שאי אפשר לעמוד בהם. אלא אם כן האדם לא רוצה לעמוד בהם. ברור? תודה. כן. פה שאלה, הנה כאן, כאן. I'm very sorry, I don't know English very well. I mean, Hebrew. But I'd like to ask you something. I have seen your video. I don't know you. I've seen your tape maybe 20 times. I have no children. I have no children, okay? And since I met myself, בגיל 13 עד עכשיו, שומר שבת, כשרות, הכל ביחד עשיתי. רוצה לשאול למה שאישה הזאת בטייפ שאלה למה ערבי יש לו 6 ילדים ולי אין. אוקיי? רוצה לדעת מהשאלה הזאת, I should have a guts to stand up and ask this question from you. But as far as I know myself, I married, I got divorced, לא חסר לי שום דבר, תודה לאל, okay? But I would like to know why I cannot have children. If you are here, you have to answer my question. I must. Please, if you can. Okay. I trust my God very much, okay? אני לא לובש ציצית, אבל אם זה יעזור, אני לובש. You're not... I would. אתה נשוי עכשיו? לא, אני גרוש. אתה גרוש, אז מה אני אעשה? אני גם מחפש אישה. אתה לא מחפש אישה. אני מחפש. מחפש? כן. האישה שלי שהיית... הבנתי. עכשיו בוא אני אסביר לך לשאלה שלך. בסדר. לא כל אדם שבא לעולם, לא כל אדם צריך להביא ילדים. נכון. יש כאלה שבגלגול קודם כבר סידרו את העניין הזה והם לא צריכים. שרה אמנו ואברהם אבינו לא הביאו ילדים עד גיל מאוחר. בעל בית הלוי אומר, למה הם נתאחרו? כי הקדוש ברוך הוא רצה
שאברהם ושרה לא יפסיקו לעשות את העבודה שלהם לגייר גרים. אם יהיה להם ילדים והם יהיו מטופלים בילדים, לא יוכלו להשקיע את המאה אחוז בשביל כלל הציבור. לשרה אמנו לא היה בית רחם, לא היה לה רחם. אם היא הייתה עקרה והיא לא יכולה להוליד, בשביל מה צריך לקחת לה גם את הרחם? מספיק שהיא עקרה. בית הלוי מסביר, אם היה לשרה אמנו בית רחם והיא הייתה רק עקרה, היא הייתה מחפשת תרופות בשביל שהיא תוליד, ואז היא הייתה עסוקה בשביל לתרוח להביא ילדים לעולם. ככה שאין לה בית רחם, היא גם לא תחפש עצות איך להביא ילדים, כדי שיוכלו לעשות את העבודה. עבודת הקודש שהם עשו הייתה יותר חשובה ממה שיהיה להם ילדים כל משך התקופה שהם חיו עד גיל 100 שנה. אפילו שיצחק אבינו צריך לצאת מהם ולייסד את האומה הישראלית, שיתעכב יצחק אבינו, בשביל שאברהם ושרה יספיקו להחזיר בתשובה יותר ויותר. לפעמים נדרש מהאדם עבודה בדרגה יותר גבוהה מלהביא ילדים. אני לא יודע מה ניצלת את החיים שלך בזמן שלא היה לך ילדים. אני לא יודע מה עשית. I like to know why I don't have children. I do everything that for my future wife to marry and have children. בוא נשכח את העבר. Okay. נתחיל עם העתיד. I will love to. בוא תשים ציצית. כן. ואני אגיד לך עוד כמה עצות וניתן ברכה והשם יעזור. I love to. ברוך אתה אדוני אלוהי מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רגע, אתה מוכן לקבוע כל יום שעה תורה ללמוד? שעה תורה אתה מוכן לקבוע בעזרת השם יתברך. אני רוצה להגיד לכם במעמד זה כרגע, אני הגעתי לכאן הפעם והבאתי איתי רב חשוב מאוד מארץ ישראל, קוראים לו הרב נתן מחפוד שליטה, הוא נמצא פה בתוך הקהל, הוא יהיה מחובר לשופר אוף אמריקה, תלמיד חכם גדול שבעזרת השם יתברך בא בשביל לעזור פה למי שרוצה להתעלות בתורה וביראת שמיים. אתה תהיה התלמיד הראשון בעזרת השם יתברך. מה השם שלך? משה יוסף בן יחזקאל ו אליסיאן. השם יזכה אותך לזיווג הגאון הראוי לך מהרה שנה, ובעזרת השם יתברך בן זכר מהרה. ידידיה, גיורא, ג'ורא, בן, ראיה, בסנדה. שם יזכה אותך לבן זכר מהרה. עוד מצביע לש"ס. בסדר. כבוד הרב, שמענו הרבה על
רבי אמנון יצחק מזמן. ואתה עכשיו, אני עוד מאמין שמה עשית, שהרבה אנשים חזרו בתשובה. אני רוצה לדעת בערך כמה אנשים שחזרו בשביל כבוד הרב. אני רוצה לדעת כמה אנחנו צריכים עוד רבנים להחזיר כל עם ישראל בתשובה כמו רבי אמנון יצחק. הוא שואל כמה אנשים החזרתי עד היום בתשובה, אני חושב שיותר משניים. וכמה עוד צריך להחזיר? יותר משלוש. ואיך עושים את זה? אז אני אגיד לך. איך אנחנו יכולים לעזור שעוד... עוד כמה מיליונים של קלטות. תשמע רגע. יש לי כמה קלטות חדשות. שאם אני מפיץ מיליון ביום אחד, ביום אחד, בארץ ישראל אני עושה מהפכה. מיליון אבל, מיליון ביום אחד. ככה, הופ! מהפכה. למה? כולם קמים בבוקר, על מה מדברים? מה ששמעו. אנחנו היום מחלקים קלטות ב-200 מושבים. כל מושב מקבל כל שבועיים קלטת. יש במושב 100 משפחות, כולם מקבלים קלטת? מה הם מדברים כל הזמן? על מה ששמעו? עוד שבועיים עוד קלטת, עוד שבועיים עוד קלטת, עוד שבועיים עוד קלטת. תוך שנה, שנתיים, יתהפך המושב. זה מושבים. אנחנו עושים את זה עכשיו בערים, לוקחים עיר, ומחלקים בכל דירה על ידי חברה, מחלקים 4 קלטות, 3 קלטות. אבל האמצעים שלנו דלים, כמה שיש אנחנו מחלקים. אם היה יותר, זה מה שמשנה את הציבור, זה מה שנותן להם להבין. את כל הטעויות שנעשות מסבירים להם בקלטת. הסיכוי היחידי, הכי זול, הכי מהר, הכי משפיע, זה הדרך הזאת. אין דרך יותר מהירה, קלה וזולה ופוגעת בול. אם יש, אני אעשה אותה הראשון. מה שצריך זה כמה שיותר כסף לחלק קלטות. קלטת היום בארץ ישראל זה בסך הכל שקל. בשקל אפשר להציל משפחה. בשקל אפשר להציל משפחה שלמה. אתה יודע מה זה? ב-$1,000 אפשר 4,000 משפחות. אתה שומע מה אפשר לעשות? זה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה הקדוש ברוך הוא נתן מתנה לדור הזה. שאפשר היום בקלטות פלסטיק להציל יהודים. פעם היו מדברים רבנים, היו מסבירים, משפיעים, כלום לא היה עוזר. היו 48 נביאים, 7 נביאות, דיברו, הסבירו, לא עזר. דורות שלמים, 2,000 שנה, דיברו, דיברו גדולים, חכמים, לא עזר. בדור הזה, בגלל שהזמן כבר קרוב לסוף, הקדוש ברוך הוא מעורר מלמעלה. צריך רק להיות חכמים לזכות. זה הכל, רק לזכות, לזכות. כל יהודי שתורם לזה, הוא פשוט זוכה בנשמות. אי אפשר היה בדורות קודמים לזכות דבר כזה. בדור הזה אפשר. יש מספר חכמים, ברוך השם שזוכים. אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד. אנחנו לא לוקחים כסף מהמדינה, גרוש אחד. אין להם חלק, חלק ולו הקטן ביותר בהצלת יהודים, חלק אפילו. לצערנו הרב, גם עשירים לא תורמים לנו. כל המהפכה שאנחנו עושים זה עם העניים שבארץ ישראל, שנותנים מהמשכורת שלהם, כסף קטן, הרבה אנשים, וזה המהפכה. אם היו כמה עשירים מבינים מה האפשרויות והזכות שהם יכולים לזכות, יש אנשים שבשבילהם כסף גדול זה כסף קטן והיו יכולים להציל אלפים ורבבות של משפחות. אבל כנראה צריך זכויות גדולות לתת כסף גדול למקום טוב, לא תמיד זוכים. זה המנשא מוצאים. כן. רק רגע, הנה עוד ציצית בכבוד. ויש פה עוד $1,000 ועוד $1,000, רק רגע. עוד יהודי שתורם ברוך השם, רק רגע.
איפה מחיאות הכפיים? איפה מחיאות הכפיים? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אתם רואים? עוד יהודי מקרב את הגאולה, עוד יהודי מקרב את הגאולה, תצליח, בגדול. כן, הנה עוד ציצית, עוד ציצית, בעזרת השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ציצית. הנה היהודי שבגיל 3-4 ימים מתחיל לצעוד קדימה בעזרת השם לקראת 120 שנה. בכבוד, רחל, רפואה שלמה והצלחה. שהחיין. משה בן עודד, שם זכיות ולחיינו, שהחיינו וגימנו לזמן הזה. אמן, חזק וברוך. אמן. כן, לשידוך הגון מהרה. מהרה ורפואה שלמה, אמן. זכה למצוות, כן. אם יש עוד מישהו שרוצה ציצית, בשמחה. אם יש נשים שרוצות כיסוי ראש, בעזרת השם יתברך, נשמח מאוד לתת, ואפילו להתחיל שישי שבת. אריאל בן בסנדה, רפואה שלמה בכלל חולה עמו ישראל. כן. רפואה שלמה ליצחק בן אסתר, בעזרת השם. יעקב בן שרה לאה, רפואה שלמה בכלל חולה עמו ישראל. כן. מה שמו? יוסף בן שרה, זיווג הגון, $500. כל יהודי ויהודיה כאן שרוצים לזכות יכולים למלא את ההוראת קבע. ככה נציל נפשות בעזרת השם יתברך בעם ישראל. כן. אהרון בן ריבה ואסתר בן מזל, בעזרת השם ברך, זרע של קיימא, בקרוב מהרה. כן, מי שרוצה ציצית, נינה בת רבקה, רפואה שלמה. סביחה מזרחי בגילה, סביחה מזרחי בגילה הושמן, רפואה שלמה בעזרת השם ברך, $1,500, יצליחו בכל מעשה ידים, 1,500 הוא כתב. כן. מיקרופונים מלכותיים, נא להחזיר לכאן. יוסף חיים בן יפה, רפואה שלמה בכלל חולי עמו ישראל. כן. אפרים בן חיה, רפואה שלמה מהרה. יעקב בן שרה, רפואה שלמה, $252. זה שלך? תתן להם. תזכה לגדול בתורה ויראת שמיים. אשריך, תצליח. ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך. אשריך, תזכה למצוות. איך? רחל, רחל, חיה בצבות. רפואה שלמה והצלחה. תזכה למצוות, ברוך השם. עזרא בן שרה, רפואה שלמה. יזכו לבן זכר מהרה. פרידה בת רחל, רפואה שלמה. יהודה בן ציפה, הצלחה בכל...